בפרקים הקודמים? לא. בפרקים הקודמים, אחרי שירדנו מטה, למטה, תחת לאדמה, עם רינג אוף ספלסטורינג חדשה, הגענו לקומה המעניינת. הקומה הבאה יש את המאחז ההובגובליני השני. הקומה שאחרי הקומה של סם, הקומה שאני לא זוכר את המספר שלה. ושם, אחרי שנכנסנו... היא אחרי 13 ומתחת ל-15. כן, איפשהו כנראה 13, קומה 13 וחצי. אם כבר, אז אחרי 13 ומעל 15. שם פגשנו במקרה מוזר. עוד קומה מינוס 15. תבין, בגלל זה זה... שם פגשנו במראה מוזר מאוד. הובגובלינים לא קיימים מול העיניים שלנו. במקומם יש גמדי אש שמדברים איגנן. סם יכל לדבר איתם ואמר להם מילים, והוא לא היה ברור כל כך מה הם רוצים. שגם לשיר יש טנק כרגע. כן, כן, ולאחר שהמשכנו, אברוס אמר, טוב, נמאס לי וטיל טנקס על שיר. ושיר דיברה איתם, והם לא כל כך מגיבים, הם לא אכפת להם כנראה. והמשכנו והמשכנו להתקדם עד שראינו אחד מעל קבר פתוח שנראה דסקרייטד. רגנר בפרץ של זעם קדוש החליט שהגיע הזמן לחסל אותו. ושאר הקבוצה אמרה לו, למה אתה לא אומר לפני שאתה מתחיל דברים? והפציצה יחד עם רגנר את הבחור. ורגנר... Why don't you tell us before we need to stop somebody? Me hammer do the talking, lad. ורגנר ראה שהקבר שהוא מצא היה שייך לגמד. ארכיטקט. בונה מלכודות. ושותה איל משובח. לאחר מכן המשכנו בצורה פחות או יותר זהירה, אבל לא בדיוק, וראינו ליד משהו שנראה כמו כבשן ולידו ענק אש. אני רק רוצה להגיד שאם תגללו קצת למעלה את הצ'אט, תראו ש... אני לגמרי לא מאשים אתכם שתקפת אותו, הרי קראו לו קרימינל אייזר. כן, הוא היה מאוד פושע. קודם שאלנו אותו איך קוראים לו. כתובת שלו הייתה לו על המצח. כן. זה הכל היה לנו מול העיניים. ולאחר שראינו את הענק שנראה כאילו עובד על כבשן בזווית העין, הבחנו לב, כן. לרגל שלו, יש יצור קטן, כלבי כזה, נראה טיפה אכזרי, שמביט עלינו. זהו, כשאתה אומר קטן, זה כנראה עדיין הכי גדול שיצור ארבע רגלי יכול להיות, ועדיין לחשב מדיום. גורון. בערך שני גמדים עומדים אחד מול השני, הגודל שלו. יש לנו תמונה שלו. כן, הנה הצור החמוד הזה. לא קטנני, כמו הכלבים של שיר, אז אנחנו בסדר. אני בטוח שאפשר לאמץ אותו. זה הכל אהבה. הוא בוער פנימית מאהבה. כן. בסדר, קצת מאכלים אותו ואפשר לאלף אותו בקלות. כן, תשכנעו את שיר לא לבקש עזרה ולאלף אותו. או לבקש גור. שור. אתה יכול לדבר כל שפה, אבל לא בטוח שהם מדברים. לא, אבל הבעלים שלו ידבר. אפשר לשאול אותו אם יש לו נקבה יולדת. בכל מקרה, שם אנחנו הפסקנו. אנחנו הפסקנו בזה ש... אף אחד לא אמר, מתקדמים בזהירות או cautious mode או שום דבר כזה, ולכן אני השתמשתי בפאסיב סטלף. רגע, אני יכול לקבל פאסיב סטלף? פשוט שיהיה לי, זה מאוד נוח. אני חושב שהפאסיב סטלף שלנו הוא עם רגנר לפחות, הוא מינוס. הוא מינוס 1 פחות 3. אני יכול או perception או הכל. טוב, בוא נראה איך זה עובד עם הכל. לא, בוא נגיד שהם שמעו אותנו, כי אני חושב שזה מה שאמרנו פעם קודמת. כן, אני חושב שהכלבים שמעו לו. הכלב שם לה, הכלב. הכלב צופה עלינו. טוב, אז בחרתי את הפאסיב סטלף השני הכי גבוה שיש, שזה 14,
אבל הפאסיב פרספשן של אותו יצור הוא 15, ולכן כשאתם פותחים את הדלת, אפילו כשאתם פותחים את זה בזהירות, אתם בעיקר רגנר יכול לראות את היצור הזה, דמוי כלב, שוכב על הרצפה עם הראש לכיוונכם, ובאמת שנייה אחרי שאתם פותחים את הדלת הוא כזה ועכשיו אני רוצה שתגלגלו יוזמה ובוא נראה מה קורה. אתה יכול להעביר אותנו למפה? לא, שזה דרך מדי. אגב ממש מפתיע, כי מהניסיון שלי עם כלבים עד שאתה פותח את הדלת הם כבר קופצים עליך ושהוא רק כזה התעניין ולא לפני שפתחנו את הדלת כזה מי זה אירן, בוא נשאל שאלה לטובת כולנו, האם זה נראה כאילו זה מצב שבו אנחנו מותקפים בזה הרגע? אתה תמתין. עד שכולם גלגלו זמן. חשבתי לרגע שגלגלתי גבוה, והם פשוט לא גלגלו. אני צריכה לגלגל גם לאימפ? אז סליחה, מה? לגלגל גם לאימפ? לא, אני עוזר, אני חיכיתי שאת הגלגלים ואז אני אשים אותו אחרייך. סבבה. חסר לי רגנר. גלגלתי. איפה רגנר שלנו? מה? אני גלגלתי. רגנר, אתה לא מגיב. הוא גלגל 14. כן, גלגלתי 14. כנראה שגלגלת לפני שעברנו. כנראה. תמיד תזכור לגלגל במסך הנכון, שחר. תזכור אתה לגלגל במסך הנכון, שחר. אני עשיתי את זה, ואני לא שחר. אוקיי. אז רגנר לפני שאנחנו מתחילים, רגנר ושיר מוזמנים לגלגל וויזדום צ'ק. וויזדום צ'ק, אוקיי. או, לרגנר יש את היתרון המובהק בנושא. Yeah, well. שבע! כן! שבע! חמש! ראית? התחלה חזקה. הגלגלתם אותו דבר, אז... הגענו שלוש שנינו, אז זה הגיוני. אז מבחינת שניכם, היצור הכלבי הזה, אין לכם מה לעשות, הוא שם לב אליכם, אבל אתם לא יודעים מה הצעד הבא. אתם כן יכולים לראות שהענק ששם עדיין עסוק עם מה שהוא עושה. אוקיי. חברים, אני מגדל את כלבי בלעות. בוא ננסה אז... בוא ננסה ללטף אותו, זה תמיד פועל איתם. אז... תורטס אני. אוקיי. רוצה להטיל עליו קומנד? אני אזכיר לך לבדוק בדיוק טוב טוב את התנאים של קומנד. אוי לא, הוא צריך להבין שפה. אולי כלב מלומד. יש מצב רבים. קטע אם תגידי לו שב בענקית, אולי זה יעבוד. אתם יודעים מה? Let's do it. הוא לא צריך להבין את מה שאני מדברת, הוא צריך להבין שפה כלשהי. מי ששיר ורגנר יכולים לגלגל religion. שור. עשר. 19. הוא צריך להבין את השפה שלי ספציפית. איך עברת אותי שחר? רגע, גלגלנו עוד פעם אותו דבר בקוביה? כן. כן. אוקיי. מה שבעיקר רגנר יודע, זה מה שכולכם יודעים, ששניכם יודעים, זה הלהאונד. It's a fiend, ולכן זה religion. הוא סייר שלוש, בפני עצמו הוא לא נורא מאיים. יש לו ראיית חושך, חוץ מזה אתם לא יודעים. AC שלו בינוני. יש לו 7d8 hit dice. immunity לאש, אני משער. רגע, 10 זה... כן, זה פחות או כל מה ששיר יודעת. רגנר גם יודע שמה שהדבר הזה בדרך כלל עושה הם בדרך כלל פועלים בקבוצות, נושכים, אבל יש להם גם נשיפת אש. הם מעדיפים לנשוף אש ברגע שאפשר ולהסתער אליך בקבוצה כשהם אחר כך. חוץ מזה הם חזקים, אין להם הרבה אינטליגנציה,
ואתה יודע שאין להם רזיסטנסס. אוקיי, מאחר שאני בקשר טלפתי איתכם, רגע, גם אש פוגע בהם אותו דבר? אין להם רזיסטנסס, הם לא אמר שם אין להם אמיונטי, הוא לא אמר שום דבר על אמיונטי. They are not resistance to anything. Sure. טוב, אני, מאחר שאנחנו בקשר מחשבתי, אני אתקשר לכם כל מה שאני יודע עליהם במהירות. אוקיי, מי מכם רוצה לנסות לתקשר אותו ולהלף אותו? שיר? כנראה האימפ שלך, אם הוא גם, הם שניהם סטלים אמרתם, גם הוא וגם האימפ שלך? כן. אז אולי הוא הכי טוב. פין. אולי מה? אולי הוא יהיה הכי טוב לזה. רציתי להטיל הגנה מגוד הניבל, אני חושבת שזה לא יהיה כזה אפקטיבי לשים את זה על האימפ שלי. אז אני אלך להרגיע אותו. אז אני מטילה את זה עלייך, ואני שולחת את האימפ איתך למקרה שהוא יצטרך לתרגם. אוקיי, אז protection from good and evil. כן. יש לנו אפקט בשביל זה? יש לנו אפקט בשביל זה. אז... לאן האימפ הולך? אני אומרת לו לשבת על הכתף של שיר. תתקדם איתה, אם תצטרך עזרה או תרגום, אתה עושה כל מה שהיא אומרת. לשיר יש כרגע טונגס, שעשתה זה רימיינדר. כן, אוי, חזקה, המוזיקה. כן, החלשתי קצת. טוב, אז שיר תחליט. דבר ראשון... אימפ הולך עם שיר. כן. אז... אני קוראים לו עזרה עכשיו. עזרה, לך עם שיר. עזרה. עזרה. נחמד. נחמד, הוא נותן עזרה. Good name. הוא נותן עזרה, כן. כן, אז שיר כזה מתקדמת טיפה לכיוון... מסתכלת על ה... רגע, תור אברוס. תור אברוס. כן, אני רוצה לחשוב כזה, אוקיי, אז אנחנו מדברים. גוד. אוקיי, הנה, יכולים להשתגר על פניהם לצד השני. אני לא רואה אותם. משם אתה לא רואה אותם. קודם קצת. אתה לא לראות תוקפני? מה זה לא לראות תוקפני? זה ללכת? אופס, הגעתי את הדלת. מה? הגעתי את הדלת ו... ולך. מפחד. אני כזה... אבל הוא פשוט עובר על פנינו, סוגר לנו את הדלת. אבל... חבר'ה, לא גדלתי באוטובוס, אני יודע צריך לסגור את הדלת. טוב, אני משער שהוא רוצה להילחם איתה לבד, בואו נלך לאכול. מה פתאום להילחם? אברוס! believe in me, סתם. טוב, אני אכין told the dead למקרה ש... התחיל קרב. אברוס, אני לא חשוד בכלל, אני הולך, אני שולף פעמון מהכיס, מחזיק אותו ביד, מסתכל. כן, אני מתקשר לך, ראו, פעמון! זהו. פעמון זה מגניב. כן, אף אחד לא חושב שעוד שהוא מנסה להטיל לחש קטלני. הוא לא מנסה לעשות את זה בכלף. בוא נפוס את דינג דינג דינג. רגנר קודם, ואני גם מדגיש שההלהאונד מיד אחריו. אוקיי, אני אלך לכאן. מה זה הבור הזה כאן? או, טוב ששאלת. זה בור 10 על 10 פיט. באמצע הרצפה הוא נראה כאילו הוא באמת בנוי, הוא חלק מהתכנון בו. הוא אפילו קצת חצוב בפנים. והוא נראה יחסית עמוק, אבל כן, הוא נראה מלא מאוד בחלקי מתכת ושאריות. אתה חושב אולי אפילו כמה עצמות אתה רואה בפנים, וזה בערך 20 פיט מתחתיך. הוא פשוט בור חצוב והוא מלא בעצמות? בעיקר בחתיכות מתכת.
חתיכות מתכת, אבל יש שם גם עצמות? אחרי שאתה רואה עצמות, כן. אוקיי. אני מנסה לזרוק את הפיצ'ר, והוא סתם כותב כאן... ארכיאולוג, אז... בסדר, רן יודע מה הפיצ'ר. כן, אז אני מנסה בעצם להבין אם... אני מבין the original purpose של הדבר הזה. ושל כל המקום הזה, בעצם. זה משהו שפשוט... כן, גם ארכיאולוג וגם מתעסק בפורג'ינג, ואני בטוח שזה די קשור לכאן, לכל הדבר. יש לך מלטח בזה. ויש לו גם סטנקנינג, וזה מבנה אבן. אני אגיד לך שאם אתה... יש כאלה ש... אם אתה מתכוון להמשיך להשתמש בפיצ'ר הזה, אם אתה מתכוון להמשיך להשתמש בפיצ'ר הזה לעתים קרובות, אז אני מצליח פשוט להוציא החוצה את ה-historical knowledge, כי זה תכף מה שמעניין אותנו. נכון. אוקיי. אז מה אני יודע? זה נותן לי משהו? כן. כל המקום הזה הוא סוג של forge. אתה יכול לראות זה בבירור מהתנור שעליו עובד הענק, ואם תשים לב גם ליד התנור יש מין בריכת חומצה, והם עובדים שם עם התכת. אתה שומע, למען האמת, אתה שומע את הדפיקות על הסדן שם צפון אליך, אבל גם בצורה אסינכרונית מכיוון מזרח. אז כן, זה פורג' הם עובדים פה, וכנראה שמה שאתה, הבור שלפניך הוא הפסולת. הבנתי, אוקיי. זה פשוט בור עם מים בטח לקירור? זה חומצה. אוו. הבנתי. טוב, אז אני פשוט אעמוד מול אברוס, ואני אכין את עצמי למקרה שיהיה קרב. I will assume the dodge action, שזה פשוט... להיות יותר עם המגן, ולהכין את עצמי להגנה. דיברנו על זה, brace action. כן, ערן לא מכיר את זה, אלעם. אז תסביר לי brace. זה מכנית זהה לדודג', רק שהוא אומר brace כי הוא גמד כבד עם שריון. אוקיי. I'll accept that. So I will do the brace action. אוקיי. ואני אגן על אברוס, האלף. החלש. ואני will remove my turn. תירוץ. למרות הערכה שלכם של האינטליגנציה של היצור הזה, הוא לא מאוד אינטליגנטי. הוא הולך קצת לאחור, מסתובב לכיוון הענק וקצת ככה מגרד אותו ברגל האחורית, ו... הענק עצמו מסתובב, וההלהאון באמת כזה פשוט מצביע לכיוונכם. מלשן! היא רוצה שלום. ואז הענק הזה מסתכל עליכם. אמור להיות לו דארק ויז'ן. שאלה אם זה מאחד מהענקים שנשארו חיים וראו אותנו או לא? ישרנו ענק חי? לא ישרנו ענק חי. נכון, לא ישרנו ענק חי. לא יודע, אבל הוא נראה מאותה משפחה, לפחות. הוא מניח לרגע את מה שהוא מתעסק איתו על הסדן, שולף את החרב שלו שהייתה תלויה, שהייתה מושנת על הקיר, פולט משהו בענקית, ומתקדם לכיוונכם. זה פרי אקשן, שיר אומרת לו, אנחנו לא חרקים, אנחנו פה מבקרים. הוא מבין אותה. מה הוא אמר? הוא אמר אוי לא, שוב החרקים פה. נהיה לו, אנחנו ג'וקים או משהו. אני רק לזכור איך הדבר הזה עובד. 10 feet of the giant. שזה כרגע לא מכסה את הכל, והוא לא יכול להתקדם יותר, אז הוא פשוט ירביץ לרגנר. הוא ינסה להרביץ לרגנר. מולטי אטאק. בחיסרון. לא שמת על עצמך את האפקט של דודג'. לא שמת דודג'. רגע. בוא נראה איך אני עושה את זה. זה בסמל של היד, תכתוב דודג' וזה יקפוץ לך אפשרות. אפקט. בוא נראה. טול דה דודג'. טול דה דודג'.
שאני עושה זה? לא, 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 אני אמצא את זה. רגע. אתה אמור להיות באפקטס אולי? כן, כותבים את אפקטס. לא, זה לא באפקטס על הדפמות שלך. יש כלי תחת הטוקנס שנקרא convenient effects. כלי תחת הטוקנס. נראה כמו יד של הצור עם כוכבים עליה. שניים מתחת לסרגל. שניים מתחת לסרגל. לסרגל של המרחק, הכוונה. תי, זה אחד מתחת. לא, סליחה, זה שניים מתחת. קצר, תעשה זה אתה, אני אראה איך עושים זה אחר כך. יש אני... הנה. מצאת? כן, כן, כן. קונדישנס, לא קונדישנס אמרנו. קלאס, לא קלאס. אדר? יש לך חיפוש, תכתוב שם דודג'. מצאתי, מצאתי. רגע, צריך לסמן אותי. דודג'. יופי. ואדר. ואדר. One great sword. Two great sword. רגע. Great sword. Oh damn. שחר, ביקשת כבר שילד לתוך הטבעת? נכון שלא? אי אפשר שילד לתוך הטבעת, שילד זה ריאקשן. לא, אפשר. אפשר, תשלח אגרוף לכיוון שיר, שיר תטיל שילד נגד האגרוף, ברגע שתפגע בה והיא תטיל את הבת. אני תוהה עם דבר כזה בסדר. היה לי מנק, שהיה מסתובב עם 5 פאקינג שילד ב-Ring of Spell Storing שלו, זה היה מדהים. ותור שיר. וואו, שתי פגיעות. ולמדת, אני חושב שזה גלגול נזק ממש טוב. רגנר, אל תמות! שיר אומרת לו, אתה מוזר... רגע, שנייה. אמור להיות לי 22 ארמור. למה? לא החלפת את הקלוק אוף פרוטקשן? עדיין לא. ואני אגיד לך למה אמור להיות לי 22, כי יש לי את הפיצ'ר שמשום מה לא פועל. של הפורג' קלריק, שמוסיף לי עוד אחד. אני חושב שהוא לא כלול בפלייט? לא, צריך להיות Soul of the Forge. Soul of the Forge. וואו, פורג' קלריק זה פאקינג גדלתיים. נכון, זה שיר 21. הנה. אני ממש מרגיש גרוע עם ה-20 של אבו. למה זה לא כלול? חלש. זה כן כלול. זה לא כלול? הסול אוף דה פורג'? לא. הסנטינל שילד הוא פלוס 2, נכון? נכון, ויש לי קלוק אוף פרוטקשן פלוס 1, אבל אין לי את ה... אבל אין לי כאן את הסול אוף דה פורג'. אוקיי, הוא לא מוסיף AC משום מה. אז הוא יצא רפא את רגנר. זהו, היה לי מוזר, כי בדין די ביונד אני רואה 22. תרפא את רגנר 63 HP. רגע, איפה זה? זה לא תחת טרייטס, זה... בונוסז? הוא תקף בחיסרון? כן, הוא תקף בחיסרון. למה? אטריביוט? דודג אקשן. AC. AC... בונוס. AC בונוס, עד אחד. הכנת סלואו היום? כן. יופי, אנחנו בטוחים בקרב הזה אז. אני חשב... פשוט שנעשה לו את Meet Your Destiny. אני עוד עובד על השם. אפשר, אפשר. מה זה? מה זה? זה טקטיקה חדשה, אתה ואלה תגלו אותה. טקטיקה חדשה, אתה ואלה תגלו. כמה שאני צריך זה שדסטיני לא תקוף Meet Your Destiny. קצר, זה כמו סופרייז קלריק, רק שזה סופרייז דסטיני. סופרייז פלדין. אני חשבתי, מה הדרך הכי טובה להשתמש בפלדין? לסרוק אותו על האויב. ואז הבנתי, ואז הבנתי. מה פלדין יודע לעשות? נזק. איך אני מגדיל את הנזק? או, יש לי את התשובה לזה. אירן, אלון, אם יש לך שני לחשים לעשות את זה, אני מזכיר ששיר גם יכולה להטיל הייס. אם אתה רוצה לעשות קומבו של שני לחשים. הצלחתי, הנה, AC 22, אז האחרון לא נחשב. גם הראשון לא נחשב.
גם הראשון לא נחשב. מה? שום דבר לא נחשב, לא חטפתי כלום. אתה מורס לי את הכל, זה לא נחמד בשבילך. Can't touch this. טוב, אז שיר. טוב, איפה הכלב? לאיפה ראינו שהוא הלך? הוא נשאר שם? אני לא ראיתי את... אני ראיתי את הטוקן שלו מקודם ועכשיו אני לא רואה, פשוט זז. הוא עדיין כאן. הוא אכן זז. אוקיי. אלון, אתה רוצה לספר מה שאתה רוצה שאני לא אטיל להיסט על דסטיני בניגוד בזמן שאתה רוצה לעשות את זה? לא, אני לא רוצה להטיל עליה הייסט, אני רוצה להטיל עליו את סייקי קלנס. הבנתי, הבנתי. ואז הוא אינקפסיטייטד, וזה אומר שהוא חוטף דאבל דמג'. הבנתי, הבנתי. אוטומטי קריט, מתי שדסטיני תוקפת. אז שיר אומרת, דסטיני בואי לכאן כבר, והצל של שיר פשוט רץ לתוך הצל של דסטיני, נטיל עליה הייסט. ספלבוק. בתור בונוס אקשן. ספלבוק. אוקיי. לחש רמה 3, נכון, שכחתי שזה 3. בתור בונוס אקשן? לא, בתור אקשן, נטיל את זה אקשן. ואם דסטיני רדי אקשן, רק יטיל את הזה שלי, ואז תקווה הוא ישקשל, ודסטיני עושה לו ים בהתקפות, תשמיד אותו. טוב. זה מה שאתה. אוקיי. נשאיר, ופה 5. עוד 5, עוד 10. 20. והיא תביא לכלב, לכלב אחר לשחק איתו. רגע, היא יצאה לו מהטווח. כן, היא יצאה לו מהטווח. תתן את המתקפה שלך. גרי צורד! 24, שילד, סורי. או. זה עדיין הוריד לי HP. זה לא, יש לי שילד, יש... זה לא... למה זה לא התקן את ה-HP עם שילד? האפקט בעייתי. לא התקן לך את ה-HP? למה הוא הוריד לי HP? למה הוא הוריד לי HP? הלחש לא שם עליי את האפקט של שילד. אני אספתי אותו ונחזיר את ה-HP שלי למעלה. או שאתה מחזיר אותו כבר? החזרת אותו כבר? לא, זה משהו עם הטמפ HP שלך, לא? אז לא, הטמפ חזר, סבבה. אוקיי. וכמו שאמרתי, שיר תביא כלב אחר, לשחק עם הכלב שלו. או. והיא תשתמש בהאונד אופטילומן. יש לך את זה אדם אני לא... הנה, כן, נמו. היא תשלח את נמו לבוא לשחק עם הכלב האחר. זה אמור להיות 30 פיט משיר, אז בוא שנייה אני אעשה סרגל. כן, 30 פיט, סבבה. ונמו... נעלם לו הטוקן. איפה הוא? מאחורי הענק. והנה, והוא צריך לגלגל לאינישיטיב לעצמו. מאחורי הענק, 30 פיט משיר. תן לי רגע לחפש some kind of dog. some kind of dog. The hound of Philoman is a terrible kind of a dog. That's a good dog. Yep, that's fitting. וטמפ HP אמור לקבל בנוסף. הוא קיבל פה. לא, הוא 37, והטמפ שלו אמור להיות חצי מהרמה של שיר בזה, שזה עוד 4. לא, כן, 4. יש לו תור רוסה משהו, נכון? כן, אבל הוא פועל בתורו, הוא גלגל 10 באינישיטיב. כן, אבל אמרתי שאם אתה מזמן משהו שאמור לפעול באינישיטיב והוא מגיע למקום הכי גרוע שיש, אז הוא פשוט פועל בסיבוב הזה. כן, אז הוא מתחיל לשחק משוך בלסת עם הכלב האחר. אוהו! משוך בלסת, משוך ללסת, יש... לא... בית. אהו. והוא הפיל את הכלב השני לרצפה, אני רואה. Yeah, it failed. שיר צועק אותו, תעשה זה כיף נמו. אוקיי. והיא אומרת שבאיגנן לענק. לא, עם טינטונקס הענק. אתה יכול עדיין להיכנע אם אתה רוצה, אפשר לפתור את זה בצורה דיפלומטית בלי לפגוע בך ובכלב החמוד שלך, וזהו. הוא מוזמן לענות, כי זה אפשר לדבר מתי שרוצים. קראפ, זה בחר לי את הדמות השנייה. כן. נו.
הוא אומר נקודה, דרך אגב. לא! הוא שוב אומר נקודה. תכתוב את זה כמו שצריך. כן, אני, כן אפשר לדבר איתך. אתה רוצה להפסיק לתקוף? כן, נוכל לומר לכולם להפסיק. סאם יזוז לכאן. ו... מה אמרנו הספיד שלו? נראה לי שכן, זה המקסימום שהוא יכול לעשות. לכאן. והוא, שוב, עם החרב שלו ביד כזה, שינק שינק, זה מתחלף, והוא... כן, הוא יעשה זה כי זה מגניב. אתם רואים שלושה חיצי קסם יוצאים לו מהיד. צ'ונג. ודמג' ודמג'. זהו. אתה מוכן להיכנע כבר? אוקיי, אז אם אני hold my action, אני יכולה להשתמש בבונוס אקשן בשביל ה... גן פלם בלייד זה האקשן. יש את השאלו בלייד הוא הבונוס. אם אני יכולה להכין את החרב של השאדו בלייד ולתקוף איתה... לא, זה לא עובד ככה. אני חייבת לתקוף לפני שאברוס מטיל את הזה שלו. לא, את יכולה שבונוס אקשן ליצור את החרב? ליצור את החרב עדיין לא... כן, את יכולה ליצור את החרב... יש לך שתי אקשן. כן, את יכולה ליצור חרב, לתקוף בתקפה אחת עם האקשן של ההייס, ולשמור את האקשן הרגיל רדי למתי שזה יעשה. את הלחש. אוקיי. איזה לחש. אתה תפגוש את הגורל שלך, אל תדאג. אנחנו מנים דברים אחרי הגב שלי, אני לא אוהב זה. אנחנו קודם אמרנו את זה. אבא רוס אמר את זה. ראית איזה יופי שיש לך חייס, אתה פעם גם לתקוף וגם לזוז וגם להכין פעולה. רגע, מי שם חייס מתי? שיר, מקודם, על דסטיני. זה לא שם עליה את האפקט שוב? לא ראיתי זה. האפקט לא עליי כאן? או. למה שיר קונסנטרייטינג? לא יודע. כי אם תגלו למעלה, יש הייסט כתוב. בוא נתחיל בלהתקרב. אוקיי, יש לנו ענק. קשה לזה עוד דברים בחושך. אהה. יחסית מאוד חשוך פה. מי שרוצה להדליק אור? אני יכולה להדליק אור גרין פלם בלייד. אם את רוצה אור, אני מזכיר שלשיר מכינה תמיד בולט שהיא מטילה עליו לייט בתוך נרתיק. נרתיק מיוחד לבולטים לקרוסבואו שלה, לאנט קרוסבואו שלה. אז את יכולה להוציא את זה ויהיה לך אור. אפשר קצת קשה לראות אבל מאוד חושך. אוקיי, פאונדי, שאלה בלייד. You are all of the concert training on Shield of Faith? מה? יכול שזה היה מקודם. מה שאת כן עושה זה concentration על protection from good and evil על שיר, ואת יכולה לוותר על זה. כאילו, אני לא חושב שזה כזה חשוב פה. כן, אז אני יורד את זה, די בניתי על זה שזה יעזור במסע ומתן עם הכלב. אוקיי, קאסט. פי? גרינפלם. שאלה היא איך זה... אני לא חושב שאת יכולה להכין את הפעולה של ה... של ההייסט, ולא כתוב שאת יכולה להתאים עם זה לחשים, אז אם את תוקפת עם הפעולה של ההייסט, זה לא יכול להיות עם גרינפלם בלייד, רק רגיל. אני יכולה לשמור את הפעולה של ההייסט לאחר כך? לא כתוב שאפשר לשמור בזה ל-Ready Action, שזה Action. נכון. זה דברים מאוד מסוימים. טוב, אז הלחש של אברוס יעבוד בסיבוב הבא. זה בכלל סימן אותו.
כן, את ירוק, יש עלה... כבר אין עליו סימון ירוק, היה עליו. אה, קול. אז... פגע בו בכלל? כן, כתוב בקטן שפגע בו. אוו, יא, זה פגע. נהדר, אז... דמג' של קרים פרם בלייד. וואט? זה לא גלגל את הדמג' של הגרין פלם בלייד. תחצי על דמג'. ומקפיץ איזושהי הודעה של תקלה כלשהי? מה? הנה, גרין פלם בלייד. הנה, הצלחת. קול. זה נראה שזה לא מפריע לו לחלוטין. What do you know? Fire giant immune to fire damage. לא כיף לשחק איתך. אז השתמשתי באחד האקשנים שלי ובונוס אקשן. זה הטאק אקשן, אני לא יכולה להשתמש בזה כדי להטיל לחש. זה לא היה הייסטד אקשן? לא, זה לא היה הייסטד אקשן, כי יש תושב בזה לגרין פלם בלייד. ואז זה לא יכול להיות נקסט, ואז איך היא יכולה להשתמש בגרין פלם בלייד בתור הייסטד אקשן? זה לחש. אה, נכון. כן. הייסטד זה רק כמה דברים ספציפיים. בסדר, עדיין יש לך שתי מתקפות עם השדו בלייד בצורה רגילה. אז אני אתקוף שוב עם השדו בלייד. דמת. אם את רוצה, נראה לי, אפשר להשתמש בהייסט אקשן לדודג? אני חושב שכן, בוא נבדוק. אני יכולה להשתמש בזה לדודג' והייד וכל מיני? לא כתוב דודג'. יש כן דיסנגייג' אם את רוצה ללכת אחורה, אבל לא צריך כי הוא ישתמש בריאקשן. לא ישתמש. אוקיי, התקפה שנייה. למה הורדת את הקונסנטריישן מדסטיני? אני לא נגעתי בזה. וואט? רגע, זה חשוך, למה את לא תוקף? חשוך פה או שהענק פולט אור? הוא לא פולט אור. אז זה יתרון שלך. איפה את ביתרון? זה נכון. ביתרון כי חשוך? הוא לא רואה את ה... לא, זה קשור לשאדו בלייד. שאדו בלייד נותן זה, כן, שאדו בלייד נותן זה. יתרון. תני לי עוד קוף 21. רגע, רגע. תגלגלי קוף 20. חמש עשרה אומר שהראשון היה... 26. 26. בכל מקרה פוגע. תגלגלי עוד אחד. עוד 26. זה אומר שהשני היה פוגע. ולכן עוד 6 נזק. ועוד קוף 20? יאללה, עוד 15. לא, זה פגע בכל מקרה, זה לראות אם זה קריטי כן, או לא. כן, רק אם זה קריטי, אז לא. אוקיי. עדיין נזק נחמד. רבע HP. לא, זה היה התור שלי. הוא נמצא עם שיר בתוך המגן, אז מה הוא אמור לעשות? אני אמרתי לו לעזור לו ולעשות את כל מה שהיא אומרת לו. אוקיי. אז שיר... תגיד לו ללכת לעזור... לעמוד בלתי נראה ליד הכלב שלה. אם הוא יכול. אוקיי, אין בעיה. פאק טקטיק. הוא לא יודעת אם הוא יודע להילחם או לא, אז... פאק טקטיק. אוקיי, הוא בלתי נראה והוא שם. כן, לא בדיוק מהצד השני של ההלאונד הדיב. כי אנחנו יודעים שהם נושפים אש. אם זה אפשר, אם יכול לעבור לצד השני של ההלם. אוקיי, הרוס. It's me! Yeah, it's a you. Me. It's me, אבלוס. שלב את זה! Wait, what? Nice! Unleash a shimmering lens of psychic power from your forehead. He must make an intelligent saving throw, ואם הוא נכשל הוא חוטף 8d6 נזק. רגע... אם הוא לא מצליח הוא incapacitated until the start of my next turn. On a failed save, he's psychic damage and incapacitated
success, half damage and not incapacitated. אז הוא הצליח, הוא איכשהו גלגל 19. הוא לא אמור לחטוף כלום נזק, הוא אמור לחטוף חצי נזק. אני חוטף חצי נזק. כן. אבל הוא לא incapacitated. Motherfucker. אגב, זה לא incapacitated שמביא קריטים, זה paralyzed. למה? אם אתה incapacitated? כן, take actions or reactions. כן, paralyzed מביא לך קריטים. אז הוא פשוט יהיה משותק. גם טוב. גם טוב. אני התבלבלתי בזה. אין לי ממש משהו מיוחד, אני שוב. זהו. אוקיי. רגנר כאן, הוא מתעצבן מזה שהוא ניסה בעצם לתקוף אותו. איך אתה מעז? והוא יפתח את הרנדק הכסף שלו ויגיד, קח את זה, והוא יזרוק עליו 10 מטבעות כסף. ובאוויר הם יהפכו להיות כוורת של דבורים עצבנית בעזרת אנימייט אובג'קט. רגע, מטאליק ביז, לא, מטאליק ביז, מוזר שהוא לא מוצא לי את זה. אבל עשיתי לכם יצור, נכון? כן, עשית יצור. איך יש את הבדיחה על הסרט של ניקולאי סקייג' Not the Biz? כן. היי ניקוין. יופ. Show him true power. אז יש לי עכשיו 10 מטבעות זועמים, ובתור בונוס אקשן אני אתן להם פקודה. אטאק! ואני אצביע על הג'יינט המטורף הזה. אתה עושה את זה כבונוס אקשן והם עושים את זה מיד? לפי מה שאני יודע, כן. בוא תן לי רגע מהר לעבור על הקסם, זריז. אני חושב שהם פועלים בתור אחריו. כאילו, עקרונית זה די מיד. אבל נראה לי זה תור בין... תור אחר. אני לא רואה את זה? כן, אני גם לא רואה... זהו, לא כתוב, אז אני מניח... לדעתי תעשה שהם פועלים אחריי פשוט? כן, נראה לי פשוט מיד אחריך. מעולה. אוקיי, אז כמה אמרנו? 10 כאלו? כן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בלי פאונדרי זה היה כל כך רבות המעצבן. אני רוצה לשאול, למה אני רואה רק גלגול של נזק? לא יודע. כאילו, אם הם רוצים הייתי כלי היט, אני נפלא לדעתי, אבל... They shouldn't. איפה גלגול האטק? האם זה מוסתר? האם זה פשוט לא גלגל? It's a melee weapon attack based on dexterity. Right? זה אמור להיות פלוס 8 סך הכל, אז זה לא משנה based on what. כן, אבל זאת אומרת, אני בונה פרופישנס, זה תענוך ככה. אתה יודע מה? Let's leave it, ונראה איך זה עובד פעם הבאה. נייס. אך הכל הם עשו לו איזה... מה, 12 נזק? איזה סלוט הוצאת על זה? 4. סבבה. לא, רגע, 5. סבבה, נו. אוקיי, יש לנו פה... טייני הלהאונד. טייני הלהאונד. ככה שכמו שגם אני בקושי רואה מה הולך. נגד מדיום, Hound of Philoman. Animated object, like magic missiles only better. מה שהוא עושה זה הוא ירוץ לכאן עד שהוא מגיע ל... רגע, 25 פיט? אין מצב שזה רק 25 פיט. הוא צריך לקום מפרון דבר ראשון. נכון. זה למה 25 פיט. והוא אמור לקבל מנימו attack of opportunity. אז הוא יקום מפרון, עכשיו יש לו עוד 25 פיט תנועה. אז הוא ינוע לכאן. Attack of opportunity. פיילס, הוא נפל פרון שוב. הוא פיתחה.
שיר אומרת לכם איזה? שיר אומרת לכם, תראו איזה יופי הכלבים משחקים. ערן? כן, רגע. אני חושב שאין לו מספיק בשביל לקום שוב. נכון, זה חצי תנועה לקום. והוא קם וזז, אז אין לו מספיק. הוא יכול לסחול. הוא ינשוף אש עליו. ינשוף אש ודברה. בוא נקווה שהאימפ באמת מחוץ לטווח. אני חושב שהאימפ אימיון לפייר דמג' או שזה לאסיד. בסדר, ואיפה שירמור לדעת את זה? אבל... מי יודע? מי זוכר? 22 דמג' רגע, אז למה זה לא מכוון ל-15 foot cone כמו שצריך? זה לא משנה, זה כבר עשה... וואי, האנימציה כבדה! תוריד את האנימציה הזו, היא תוקעת את השרת. כן, זה ממש תוקע. אוקיי, כן, אני שם לב. זה יפה והכל, אבל זה לא פרקטי. אני לא מצליח להגיע לזה. קילט. נו. קילט. It's not dying. זה מת על המסך שלי וחזר לפעול כמו שצריך. שלי קצת תקוע. אגב, לאימפים יש damage immunity נגד פייר ופויזן. בסדר, שיר עבר הרבה זמן מהשיר נלחמה יחד עם קיירו בקרב, היא שוכחת. אוקיי, אני חושב שאני אצטרך פשוט רגע לסגור את זה ולפתוח מחדש. Which is... אוי, לא. Which is, I don't know why, but it's kind of stupid. כן, תגן לנו כשזה עולה כדי שנוכל להתחבר. כן. אוקיי, that was fun. ואז אני צריך לפתוח מחדש את כל הפתקים שלי. אתם רואים איזה כמה חזק כלב שנושך בניגוד לכלב שלא נושך? הוא נושך, פשוט לא נושך כל כך חזק אני רואה. הנשיכה כל כך חזקה שהפילה את כל השרת והרסה את העולם. לא, זה התגובה עליה שהפילה הכל. באמת שזה מטריק, שחקתי את טייק 2 ויש קטע שאתה חותך כבל חשמל ואז היה לנו הפסקת חשמל. מה שיחקת? את טייק 2. את טייק 2. ויש קטע שאתה חותך כבל חשמל ואז היה לנו הפסקת חשמל בבית ואני כזה וואו, זה היה איש מציאותי. משחק חמוד. מה שאלה מסר זה נקרא The Hillman Effect. A dog that bites another dog in the virtual world. אני מבקש, לנמו יש אורה של מזל רע. זה מה שקורה. זה נכון. כתובת הייתה על הכל. חזרנו. יופי, אני מחובר. עם 700 מיליסקנד של... כן, תן לזה. יש לך שנייה ויש לך 1200 לייטנסי. כן, גם אני רואה זה. אתה לא מחובר מקומית? מה? אתה לא מחובר מקומית לשרת שלך? כן, אתה כנראה רואה זה ממני אליך, כי אני רואה ממך 1200. הגיוני. אוקיי, אז זה כל מה שההלהאונד עושה. תור ענק עכשיו. וענק... never did like it. אוקיי, דברים התחילו להעיץ אצלי. לא ענק שיש על שרשרת, רק שאתה להעביר, כן? אל תדאגו, גמדים תמיד מפילים את הענקים. זה קרב קבוע והם תמיד מפסידים. אהה. אתה בטוח אחר מדי לך, מתי הייתה מלחמת הענקים גמדים האחרונה? אוקיי, אז ענק יזוז לכאן, לא לשם. ענק עשה טלפורטיישן לממד אחר. מה? הענק נעלם לנו מהמסך. הוא עבר בטעות דרך הקיר. הוא עשה מיסטי סטפ. אז הוא... דור. הוא יעשה... גרייט קליב. נו, anything but great קליב. אוי לא, גרגנר הוא מכוון לזקן שלך. שלא יעז. תגיד על הזקן, גרגנר. אוקיי, זה יוצא
מסיבי מדי. הצלה נדרשת, אני רואה. זה יוצא מסיבי מדי. כן, הוא תוקף את... בטעות זה עשה אורה של עיגול, כנראה. של מעגל. וואו, הוא ממש כאילו... כולכם! כן, הוא כמו באיזה סרט כזה, שלוקחים את החרב הענקית ועושים סיבוב מסביב לכל הגוף וחותכים את כל מי שמסביב. אני חושב שזה יעבוד. לדעתי לא. אתה בטוח שהוא תוקף גם את הכלב? הוא לא יתקף את הכלב, אני אבטל את הכלב. אבל זה מה שלפי חבר. זה ממש מסביבו, אני מבין. כל מי שסביבו? הוא פשוט עם החרב שלו עושה כזה... פוומפ, מכה ענקית מסביבו. נגלגל הצלה על הקוין. All the coins. אז איך הוא פה? NOT MY COINS! רגע, אז איך הוא בוחר לא לפגוע בכלב? אז הוא בוחר מטרות פה? לא, זה כל מי ש... רגע. אז הוא כן פגע בכלב שלו. Each creature within 10 feet of the fire giant makes a dexterity saving throw. So the dog is well. אז דסטיני הצליחה, היא חוטפת רק חצי נזק, אבל כל האחרים נכשלו. זה כל האחרים? אני לא רואה. מה? עדיין לא... לקח לי שנתיים להתחבר, זה משנה. כן, גם אצלי זה עדיין נתחבר. כן, זה עכשיו אני רואה רק שאלון התחבר. כן, אצלי זה גם, אני מנסה עכשיו עוד פעם. איזה מוזר. המטבעות דרך אגב נכשלו ב... כולם? כולם? כן, אבל יש להם 20... אני מגלגל לכולם בבת אחת, כן, אבל יש להם 20 איש בבת אחת. אבל זה לא הוגן לגלגל לכולם בבת אחת, כי... הם 10, בשלב מסוים נגמר לי הכוח. שחר, אתה רוצה לגלגל להם בעצמם? תיצור 10 טוקנים ותשלוט בהם מהר. אך, היד שלי. דסמי כן צריכה לגלגל קונסנטריישן. ה-DC הוא 10, אז צריך להיות בסדר. האם רגנר קיבל את הבונוס להצלה מדסטיני? לא יודע. אני לא רואה את התוצאה של הגלגול שלו, אני רק רואה שכתוב... אני לא זוכרת איפה הוא עומד. רגנר עומד מאחורייך. זה למה אני שואל אם הוא קיבל את הבונוס, וגם סם אמור לקבל אותו אם הוא מטרה. סם לא היה בטווח. מה היה הגלגול של רגנר? לא היה גלגול, אני לא גלגלתי כלום. אנחנו לא רואים גלגול, כתוב לנו פשוט פייל סטייל. 8. מה הבונוס? 4? פלוס 5. לא משנה אז. לא, זה לא מספיק. אוקיי, דסטיני קיפס קונסנטריישן. וזה היה הגרייט קליב שלו. אז אם אני רק אצליח ללחוץ על הכפתור של האוויר תור, נגלה שזה התור של נימו. טוב, נימו יעשה את מה שנימו עשה עד עכשיו ואלה מראה אם זה אוטומטית מגלגל לו את זה ביתרון או לא בגלל שהבחור פרון וכן, זה גלגל ביתרון ופספס בפעם הראשונה. איי, לא נורא, לא נורא. נימו... אבוי. נימו נובח בצורה שמחה ונושך לכיוון הכלב האחר ומשחק איתו. משחק איתו. כן, כלבים איומים, איומים ונוראים, אכזריים. אוקיי, לך מבין. אז אתה רוצה לעשות שוב את הטריק שלך? תור שיר? כן. טריק המטבעות? תוהים לעשות את זה או לעשות סלואו? תגיד לי מה אתה רוצה שאני אדע איך לקלל אותו. אני אנסה עוד פעם. מה הסיכוי שהוא יצליח פעמיים? מה הסיכוי? איירן! כן, מה הסיכוי? המשחק על פוז רק ערן, זה הדבר המקביל ביותר עכשיו. הבנתי, אוקיי. אז כן, אז שיר תזוז לפה כדי שהענק לא יזוז במקומו וישאר בטווח של דסטיני. והיא תשלח עליו באמצעות שני סורסרי פוינט. שני סורסרי, לא ארבע, שתיים. תודה רבה. כמעט ניפסתי את הזה שלי. שש קרניים של אלדריץ' בלאסט ותקלל לו את האינטליגנציה באמצעות השארד אוף דה שדופל. שאני, אתה רוצה שנשלח את הפיצ'ר? תקלל לו את האינטליגנציה. תזכיר לי באמת מה זה עושה? זה מביא לו חיסרון על הצלות ואני לא זוכר אם זה גם לסקיל צ'ק אבל בינתיים זה לא רלוונטי. הצלות זה רלוונטי.
אז סלוט של אינטליגנציה, חיסרון. איך אני עושה את זה? טוב. שירה עומדת במקום שבו הוא לא צריך לזוז, אם תגיד שאני צריך לזוז את 5 פיט למעלה, אני אזוז. לא, למה? כי אלדריץ' בלאס דוחף, אז... אם אתה אומר שיר צריך לזוז 5 פיט למעלה, אני אזיז אותה עוד 5 פיט. אני לא מוצא את שרד עובדשה דופן. זה באינבנטורי שלה. הוא יכול להידחף לשם. אז כמו שאמרתי, תזוז עוד 5 פיט לפני שתטיל, כי אמרתי המטרה היא שהוא לא יזוז. שישאר איפה שהוא היה. אם אתה אומר שמבחינתך זה... הפינה שם לא מספיקה כדי לתפוס אותו, אז היא כן תמשתה לעוד 5 פיט. אוקיי, אוקיי, כן, הבנתי למה אתה מכוון. סבבה. וזה 1, זה 2. רגע, לא הספקתי לקרוא. Targeted to set choose one ability score, disadvantage on ability checks and saving throws. אוקיי. כן, זה גם ability checks. 2. כן, זה... Fuck your charisma. Intelligence. 3. 4. חמש? שש. בסדר, לפחות היה קריטי כאן, מה אני אגיד? תהיה. ושיר את הזוזה פה. למה לא? בהצלחה, ברוס. תודה שסיימת בשבילי את התור. לא, אני עברתי את התור של נימו אליך. הנה רקס. והיא תגיד לרקס, קיללתי את האינטליגנציה שלו, אם זה רלוונטי לך, אני לא יודעת מה אתה יודע לעשות. אני לא חושב שהוא יכול... שכחתי איך אני... עושה פאטינג. אני לא חושב שהוא יכול לנוע מספיק בשביל להגיע לשם בתורו. אז הוא ינוע כמה שהוא יכול, הוא ינוע לפה. לא, לא, הוא לא, הוא יישאר פה. ואני יודע בדיוק מה מניע אותו, הוא יישאר שם. ו... פיירבולט לא יעזור לו פה בכלל. ואין לו שום דבר אחר עם טווח. מה זאת אומרת? מה זה הלייטנינג בולט שהוא עשה מקודם אז? איזה לייטנינג בולט? טוב, אני אשאיר את זה שוב. פוף. 1, 2, 3. דרך אגב, שחר, מקודם הנזק של האלה שלך גם לא הוסיף את הפלוס 4 לנזק. זהו, אני רציתי לשאול את ערן על זה. על מה? הנזק, לא ראיתי את הפלוס 4 שם בחישוב. פלוס 4 של מה? של הנזק, של המטבעות. פלוס 4? מטבעות עושות 1D4 פלוס 4. טיפה חזק יותר עם מג'יק מיסאי. אוקיי, זה לא כלל לזה, בואו נכלול לזה. מג'יק מיסאי של הפורג' קלריקס. אוקיי, מה דסני עושה? אני אמשיך. לתקוף, לגלגל קוף 20 או לגלגל מהדף? את השלו... תגלי מהדף, אבל תעשי זה ביתרון. וכל הזמן אומר לי קונצנטריישן. תראי מה שאת לוחצת זה להטיל את הלחש, או מה שאת לוחצת זה לגלגל רק נזק. זה גם לא עושה ביתרון כשאני... מגלגלת. אני מציע שתשמרי את הקלף של השאדו בלייד בצד, ופשוט תגלגלי ממנו עטק ודאמג'. איך אני עושה את זה? אם תחצי על הכותרת שלו כפתור ימני, תוכלי לעשות לו... פופ-אוט. תור ימני. פליק ימני מהכתר. אחרי שגלגלתי אותו לוחץ על הכותרת שלו? על הכותרת של הקלף של השאדו בלייד. בצ'אט את לוחץ על השאדו בלייד ימין, ואז יש פה פופ מסאג' ואז השתמשתי בזה אצל הילה המון. כי הייתי תוקף את זה 4. זה לא עובד אצלי.
על איפה ש... תכלס איפה שכתוב את השם שלך, על ה... מעל שטו פלייד. אוהו... אוקיי. ואת יכולה לקפל את זה ולהחזיק את זה בצד עד הפעם הבאה. מגניב. לא נראה לי שאתה עושה את זה ביתרון. זה לא ביתרון, אני אמורה ללחוץ על שיפט בשביל יתרון. אלט. אלט. That explains. אה. בסדר, השניים הקודמים פגעו. סבבה, אז היו שתי התקפות. שלוש, עשית. היו שתי התקפות, והשלישית זה ה... זאת השלישית. כן, עשית שלוש. כן. קול. אני לא אשתמש באקשן כי ראיתי שאש לא עושה לה שום נזק. Which sucks. אני יכולה להשתמש באקשן במקום זה כדי to disengage או שאני לא יכולה בגלל שתקפתי כי בונוס. לא, תקפת שלוש פעמים, זה האקשן וההייסטד אקשן. נכון. נכון. קול. אז that was my turn. האימפ ינסה לעמוד מהצד השני של ההלהאונד? אני מניח שהוא מספיק אינטליגנטי כדי להבין שזה מסוכן שם. זה מה שביקשו לעשות, לא? זאת המשימה האחרונה שהוא קיבל. כן. שיר... טוב, נקווה שהוא מספיק... בהצלחה, אימפ, שיר לא מספיק, לא מספיק החמה להבין את זה שאתה חושב ככה. או לראות שהוא שם, כי הוא בלתי נראה, לא? כן, נו, גם אם לא רואה עוד. גם נכון. אז כאילו... he does what he wants. טוב, תורי? כן. נדר. Fail, dammit! Fails. Thank you. Incapacitated. No action or reaction. זה רק בזכות החיסרון שנתנו לו. כן. לא, לא. לא, לא, ערן, אל תהרוס לנו, אנחנו רואים בדיוק שכתוב שהוא לא גלגל בחיסרון, תן לנו. רגע, רגע. זה אינטליג'נס. בגלל החיסרון הוא נכשל. בבקשה. כן. עם פלוס אפס, זה אומר שהוא גלגל חמש. לא הכי אינטליגנט. לא. ועל זה שמחתי. כאילו, קיוויתי. מי תסמכו על חוסר אינטליגנציה? כן, אינטליגנציה זה לא מהדברים האלה שהם מאוד נפוצים, ככה שזה מאוד שימושי. אוקיי, תורי. רגדר, הוא לא יכול להגיב, תראה לו מה זה! הייתי, גם אם הוא יכול להגיב, אני עדיין הייתי מנצח אותו. רגדר יעשה את הדבר הבא. טוב, בון סקשן הוא יטיל. ספירט של וויפן רמה שנייה בשביל לתת לו בראש. זה לא ריכוז. ספירט של וויפן? לא. וויפן, אוקיי. ספירט של וויפן, לא. אז... כן. בואו נראה איפה הוא. הנה הוא, נוסיף אותו לכאן. ו... בתור אקשן... אני... I will toll the dead him. So... Toll the dead. גלנג! ומיד אחריי המטבעות הנותרים will swarm him. אחד, שתיים, שלוש, dead. וואו! well. נראה שהוא לא יכול לעמוד בזה. אני אומר בזמן שענק פשוט נופל. כן, זה כזה psychic lens כזה, פוף, הוא כזה לא מפס עצמו, ואז מטר של מטבעות כזה שינק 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 שינק. כן, אני רואה כמה מטבעות נשארו לי? כולם, פשוט לכולם יש אחד HP. אוקיי. אז זהו, אז המטבעות פשוט טק טק טק, ואז בסוף שני מטבעות מגיעים לו לעיניים כזה פום, ויוצאים ככה מאחורה.
כן, כמו כלים, הוא פשוט נופל אחורה כזה, ומתרסק על הקיר. תראה איך אתה מתעלל בגופות ואומר לי שזה לא בסדר לקחת ראשים. אני לא מתעלל, והוא לא היה גופה כשזה קרה. זה היה קצת מגעיל, הוא לא היה גופה שזה קרה, אוקיי, סבבה. שיר, שמעת? כל עוד הוא לא היה גופה שזה קרה, מבחינת רגנר זה בסדר. הכוונה שלי היה... אם את עורפת לו את הראש לפני שהוא גופה, זה בסדר. זה לא מה שהיא... אברוס, נעבוד אחר כך להכין שתייצר לחש כזה. סבבה. זה לא מה שהתכוונתי אליו. אברוס, הד קפיטטר. אוקיי, אז הוא, כשהוא רואה את הדבר המוצפן שמולו מתמודד, הוא יקום, ו... הוא יקום ויפול וינשח. אוקיי, נמו? זה היה... אז הוא very underwhelming. טוב, לנמו אין ברירה, והוא גם לא מקשיב לשיר בעולם הזה. אבל בעקבות... פאק טקטיק. פאק טקטיקס! הוא מפספס! ממשיך לשחק. אילם! דיברנו על זה. הכלבים משחקים! אין כוונה לנזק אמיתי, כן, אין כוונה לנזק. כן, כן. נמו שיר. עוד משהו? כן. לא, נמו לא באמת מסוגל לעשות בחירות חוץ מלרדוף ולתקוף. אז רגנר, לא אמרת ששמעת משהו נוסף בכיוון הזה? Did I? כן, כשהרד אמר שאתה שומע את הקולות של זה, אמרת או שרק אמרת לעצמך? לא, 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 אני אשתף. טוב, אני הולכת לראות אם יש עוד ענק, כדי שכבר נהיה עם כל הלחשים עדיין פעילים. יש פה דלת. מה ששיר יכולה לראות שם, בוא נקצר את זה שיהיה יותר נוח. יש שם עוד כזה... יצור זאבי, שכבר נראה כאילו קם על הרגליים ומתעניין במה שהולך מאיפה שהגעתם. זה לא עוד ענק, זה סתם עוד זאב. לא, יש לי אומרת, יש שם גם עוד ענק. שיש לך מה... לתקוף את הענק מאחור או... לא. כן. מאחור זה נראה לי עדיף. יש שם יותר אזורים רגישים. אוקיי. אז שיר... יש איזה לחש מגניב יותר? יש, לא משנה. כן, למה לא? שיר... תטיל עליו... כן, זה 90 פיט. תטיל עליו הייסט... אלו הייסט, אקס. טיפה שונה מהייסט. טיפה. אקטיב ספל? נכון, יש הייסט, אז נו. אל תטיל אקס. כן, אז שיר תטיל עליו אלדריץ' בלאסט לכיוון הישבן. אל דריג'ה בלסטו. וזה כן דופף אותו. ושיר קוראת לו והוא מבין אותה, אני מצטערת, אבל החבר שלך כבר תקף אותנו, אתה מוזמן לומר לנו אם זו טעות, אבל הוא כבר מת. הוא אומר זו טעות או משהו? כי זה פרי אקשן. בזמן שהוא חוטף 24 פורס דמג' לפנים. הוא אומר שהם לא אוהבים אותנו בשנה. חברים, הוא אומר שהם לא אוהבים אותנו ואנחנו חייבים להרוג אותם, אני מצטערת. הוא אמר שאנחנו חייבים להרוג אותם? לא במילים האלו. ושיר תשתמש בקוויקן בשביל לעשות אאוץ' האוזניים שלי. זה מה שהיא תעשה, אאוץ' האוזניים שלי. תטיע לה ועוד... sound damage. שזה המציאו thunder damage. כן, היא זעדה 30, והיא אומרת לו, חבל ענק, אני מצטערת שחייבים לפגוע בך. אין סטרן.
והיתרון זה שעדיין כל הלחשים שלנו פעילים, אז אנחנו לא מאבדים אותם בין הקרבות. אז סאם מדלג מעל דסטיני ורגנר כשהוא צועק שלי! ומסתער על ההלהאונד. תראה לי איך זה עובד, ככה. הוא עושה גרייטסורד, גרייטסורד, ובאמת, ככה זה נגמר. והוא עושה גם את זה. פזזט. ויחתי. ויחתי. סם הולך לשחק עם הכלבים, איזה יופי. תראו כמה למו שמח ומקפץ במרגלים. רגע, גלגלו איץ' אינישיטיב או לא? לא נראה לי. אני מאוד אופתע אם יעקבו את דסטיני. לא, כנראה שלא. אבל בסדר. אבל דסטיני. אוקיי. הלכתי 35. יש לך 70. 60. יש לך 60. נכון, יש לי כפול. פייסט. חזרת 5, אז תחזרי לך את 5 ותגיעי לשם. כן, אז זה... את יכולה להשתמש ב-High Seduction כדי לעשות זה, לא? כן, לעשות דאש, אם את רוצה. ואז להגיע ל-120. כן, נראה לי שאני אמשיך להתקדם, אני לא רואה פה שום דבר. איפה ראיתם אותם? שיר, איפה הם? שם, ממש שם, את לא רואה ליד הכיפשן? כיפשן פה לתור. איפה? למעלה במקום. אוו, this light. אוויל דאש, ואז יש לי עוד 30. לא, עוד 60, יש לך עוד 60. עוד 60? כן, אני אלך כאן. This is a serious shit. לחש חזק. אז מותק, חברה שלי אמרה שאנחנו צריכים להרוג אותך. או. כן. זאת העבודה, אתה מבין? זה לא אתה, זה אני. כן, אוי, נכון, עשיתי כרטיס סייה בשביל ה... שמתי אותו. וסגרתי אותו. שט, נמצא אותי. יש פה כל כך הרבה אלטריץ' פלסטיק. את צריכה להסתכל על שלי, יצרתי לכל סיטואציה אחרת עם הלחשים האחרים שלי. דרך אגב, גם אותו קיללתי את האינטליגנציה. כדי שאם אברוס יגיע לטווח. אני עדיף כנראה כבר לעשות עליו את ה-flow, כי אתה פשוט... לא אמרת, בעיה שלך. בסדר. זה לא ביתרון, זה ענק אחר. זה לא, כי יש שם אור. זה דימלייט או ברייטלייט? היא באזור של דימלייט, אני חושב. דימלייט אמור לכל הזמן, אני משאיר. let me check the light. יש אמור. Bright light is 15 feet, אז היא בדיוק מחוץ לו. אז יתרון! נגלי עוד כפסרים. זה שבא. אופס, רגע. נגלתי משם. 17 גם מסזים. תחצי על העתק שוב. כאילו עכשיו גלגלתי עתק לא ביתרון פעמיים. כן, אז פשוט תחצי על העתק שוב. רק על העתק. אוקיי. עושה את הכל. ככה? אז פשוט עוד 3 קוף 20. לא, זה שתי מתקפות, יש אתם שם ב-Hate Adduction לדש. נכון. אז עוד קוף 21. Come on. Nope. What? אוקיי. שלהם לא כזה גבוה. זה מה שאלונה לפני רגע אמר לי, צריך לגלגל גבוה. אני פשוט יוצאת מהחושך לאור כל כך מהר, זה... עדיין יש לי כתמים כאלה של אור בעיניים, כן. כן, אין, זה עניין של טיפלינגים פלדינים לצאת מהחשיכה לאור, זה מקשה עליהם. כן, בדיוק, את מבינה את זה. ואם... אני אעביר לשיר שאני... אלא אם הוא יסתם פעם באה שתקלל הוא יסתם. דסטיני, את יודעת שאני עושה את ההפך, אני הגעתי מהאור לחשיכה, אני אסימר ואני קיימת בשדוס. היית באור? לא אמרת שהגעת מהשדופן? כן, לפני זה.
אז עברת מהחושך לאור וחזרת לחושך? לא, מהאור לחושך. חזרה לאור. כמו שאנחנו מסתובבים בדנג'ן, אז אנחנו די בחושך. חלק מהזמן. שיחה בטלפתיה. אני חושב שרוב הזמן אנחנו כאלה. אז את עכשיו באור או בחושך? אני כל כך רוצה שתגיעו ל-18 כבר. אין עוד שיחות בטלפתיה באמצע קרב. אנחנו מתקדמים. תראה, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אוקיי? אני כרגע עסוקה, אני לא מצליחה להתרכז ולתקוף בו זמני. כזה תוך כדי קרב כזה, אז מה? תפרי לי ילדות שלך! תעשי כמוני ותגידי לצללים שלך לתקוף, זה מוריד הרבה מהראש. אין לי צללים, אני אור. יאללה, סיימנו. I am the light. I am the light. אברוס. אוקיי, אברוס, לך. כלום. טוב, אקשן כדי להתקרב. היית חסר לך איזה צעדים בודדים כדי לראות. קצת כן, זה פה בערך, תראה. אחורי שיר. אני לא יודע אם אנחנו עדיין בזה, אז טוב, אני פשוט עושה אקשן. אם אתה מתקדם לשיר, שיר כזה הוא מסמד לך כשאתה עובר לידה, תיזהר, אל תעבור אותי. אוקיי. Don't pass me. Sorry. אופס. כאילו, אני יכול, הייתי יכול זה, אבל... אופס. טוב. Yes, what is the plan? זהו, אני עוד משהו לעשות. שיר, מה התוכנית? זה דבר כמו מקודם. צריך לסמן שיש לי 50 פיט מובמנט בגלל ברום. תחליף לפלי ספיד. אוקיי, איך אני מחליף? אאוץ'. אמור להיות לך כתוב פלי ספיד. אני רואה שלא כתוב לך פלי ספיד. אם אתה עושה קליק ימני על הדמות שלך אמור להיות אייקון של שני חצים, ואם אתה לוחץ עליו הוא משתנה לאייקון של ציפור. האייקון של ציפור אומר שאתה אף. זהו, עכשיו אתה... עכשיו אתה אף. אוקיי. עין אני רואה. מגניב. אוקיי, אז אני אתחיל להתקרב ש... לאזור כדי לראות מה קורה שם. הם למעלה. למעלה. אוקיי, אז אני קודם כל אזיז את ה... בבורונוס אקשן את הספירט של ופן שלי, 20 פיט לכאן. אני אזוז עוד 10 כדי לראות אותם. אוקיי, מעולה. אקשן, I will toll the dead him. בונג. תגיד, אתה לא מעדיף להביא את המטבעות שלך גם? זה בונוס אקשן לתת להם קומנד, אז הבאתי כרגע את הזה. כן, בעייתי, אפשר לעשות שני בונוס אקשן. אך, חייב של קלרי. הרלס דה הלהאונד. אני אגלגל את זה. הוא תוקף את סם. תוקף את סם. כל עוד הוא לא תוקף את האימפ, הכל בסדר. למען האמת. ריצ'ארד סוקסס! לא, האימפ! זה מכוון כמו שצריך. האימפ עדיין בלתי נראה. כן, אין לנו מושג. עדיין חפצים ואש. הוא אמיון לאש. נראה לי, אני מקווה שלא השתמשת שוב בטמפלייט הזה. לא, רק ניסיתי לכוון אותו מחדש, אני רואה שהוא באמת דפוק. כן, כי שוב הכל ירד. שמתי לב. כן. God damn it, what is wrong with you? הנה זה חזר, נראה לי עשית קונטרול זי. כנס לאטק, תעשה... עדיין תקוע לי, עדיין תקוע לי. היי. טוב. פשוט תגלגל לי פיירברס, זה הכל. וואו, אני... נו באמת, אוקיי.
בוא נה, אני רואה שלשחר יש פה את החיבור הכי טוב. אתה 39 הפינג שלך. תעיף את זה. צ'ילי. כן, אני רואה שזה עדיין קצת תקוע. Let's reload. מה הקטע עם ההלהאונד הדפוק הזה? מה למדנו היום? לא להשתמש בהלהאונד. לא להשתמש בטמפלייט של הפייר ברף. אני ניסיתי אפילו, אני לא חושב שאני אפילו יכול לחבוט את הטמפלייט עכשיו. זה עוד פוג? אני... לא, זה פשוט לא נותן לי לערוך את זה. אני פשוט אשמור אותו בצד. זה אותה מפה, אותו בג, רק במקום עננה של הרפל זה אש. אוקיי. אז זה DC 12 Dexterity Save. אוי, הוא לא טוב ב-Dexterity Saves. אבל... Elements. מה שכחנו? רגע. זה גם לא Magical Effect, אז זה לא משנה. שאלה אם יש לו Absorb Elements. אף אחד לא לימד אותו. עברות, יש לך עבודה. תמיד יש לי עבודה. כן, דיקפיטייטור, סקול קינג, לחשים חדשים, ללמד את סם, לעזור ולמד. כל זה אורגיזון מידרת. אז הוא חוטף 21 פייר דמג'. למה הפורג'קרק לא מלמד אותו את החסינות לאש? תור הכלב השני. תור, נמו חוזר לשחק איתו. ואני מניח שנאו באיזשהו שלב יודע שגם הוא וגם ההלאונד לא באמת ימותו כשהם משחקים, אז הוא בכיף פשוט נושך אותו. I'll bite your legs off! זה עכשיו אפס נזק? מה? You hit... It succeeds... הפך לאפס... כן, אז הוא איכשהו חישב את ה-success בתור no damage. This guy is dead. ונאמו נעלם לו. אוהו... אם זנב מתגל... אם זנב מתנופף. אני לא יכול לעשות את זה לטוקן כי אין לי אפשרות, אז תעשה את זה אתה. הוא נעלם. כן, ככה לך השפועל. תפסיק להתקיים כשהמטרה שלו על אפס. אוקיי. לחש היכולת. טוב, מי עכשיו? הרבה זמן לא השתמשת. טוב, שיר אמור להיות אחרי נמו. אז... שיר תעשה את הדבר הבא? היא תמיר נקודות לסורסרי פוינט. 52. ותטיל על הבחור שם שמול דסטיני את הלחש הנפלא. שנייה, זה האייטם שלי, לא הספלבוק. שנקרא. Yes. כן, אין לי משהו אחר טוב יותר. היא תעשה לו... סאטל אלדריץ' בלאס, זה פשוט לא תזוז ועוף עליו אלדריץ' בלאס. כזה. בשביל לקלל לו את ה... אמרת חוכמה זה, נכון? וויזדם, כדי לקלל את החוכמה של הבחור. זה וויזדם צ'ק. סאטל ספל. לא, היא עושה סאטל... לא, סאטל ספל זה כדי שזה יהיה מטה-מאג'י כדי להפעיל את השארד אוף דה שדופל. אין איזה שהן גבלות על השארד אוף דה שדופל הזה? כן, אתה חייב להשתמש במטה-מאג'י כדי להשתמש בו. זה הדבר האחרי, אוקיי. כן, אחרת היא פשוט הייתה יכולה להשתמש בזה חופשי, זה עולה סורסרי פוינט מבחינה בגדול. אוקיי. וזה רק המטרות של הלחש, וזה רק מטרה אחת, וזה רק התחילת תורה של שיר. הבא, okay. כאילו. סוף תור הבא, אני לא זוכר. בסדר, הוא חטף נזק, הוא... שיר השתמשה בזה, האוזניים שלי מתפוצצות, אני חייב להנמיך את כל הווליום פה. אני החלשתי. אין פה, אין מאסטר ווליום לתוכנה הזו, לא מבין לא מושלים מאסטר ווליום. יש, את כל פעם חדש. כן, זה כל פעם משתנה, אי אפשר באמת לשלוט בזה, זה הבעיה. אני חושב שזה מתאפס כשהמשחק כשאתה טועה מחדש. לפחות בתפנים, אצלי אני משתדל לשמור את זה בווליום יחסית נמוך. כמה שאני יכול. אני סיימתי את התור, אני מחפש את הווליום. אוקיי, אז ההלהאונד. שיר כן תגיד להם שיש פה לבוא לעזור לדסטיני שהיא סיימה איתו. אוקיי, אז הלהאונד ינשך את דסטיני
זה היה אמור להיות ביתרון, אבל... לא רגע, זה לא קשור להייסט. מי יש לו פאק טקטיקה זה יתרון? Yes, it does. למה הוא לא נתן לי יתרון? למה אתה שואל אותנו? לא יודע. אני לא יודע. לא, זה לא יקצה בכל מקרה. היי, כלב רע, פויה. AC של 22 אתם. היי, יש עליה הייסט פה, אצלה זה הגיוני שיהיה 22 לחש. אוקיי. לניגוד לכל השטר. גרי סורד. אקשן, לא רלוונטי הרי. וקונסנטריישן צ'ק? וואו. ניסי 18. רגע, זה מגלגל אוטומטי? לא. הוא לא אמור. און. תמשיך בכוחות הפלדין, זה לא 18, זה 9, גלגלת חצי ממה שצריך, איזה מין פלדין את? מה הולך ליבוד? הפרוטקשן של שיר, נכון? לא, שלו בלייד. שלו בלייד. שלו בלייד. אז שכחתי, התבלבלתי. אני מחקתי משיר, אני אומר, זה לא נמחק, שכחתי כנראה. ועוד אחד. ועוד אחד. שני מחקתי. עושה לו כזה פויה פויה ואז החרב ומתעדה ונעלמת. תראה מה עשית, הכלב רע. זה ענק, אבל... כן קול עם הדוג. כן. סם ינוע ככל יכולתו לכאן, לכאן, ונראה לי אם הוא יכול... כן, הוא יעמוד לפני רגע. וזה תורו. שיר עונה לענק ש... היא אומרת שאתה כלב רע בגלל שאתה מרביץ לה ככה ושזה לא יפה שאתה עושה את זה במקום לדבר איתנו פשוט. כן. זה משעשע, כי כולם מבינים את מה ששיר אומרת. אני סוגר את הצד. אז אומרים לצאת החוצה, לא שולבים חרבות ומתחילים לתקוף, באמת. זה לא תנגות מנומסת. תלמד נימוסים. איפה הבוסים שלך שלמדו אותך? לתרבויות שונות יש הגדרות שונות למה מנומס או לא. זה לא אשמתנו שהוא... אני מבין שהוא אמריקאי. זה לא אשמת, כן, זה אמריקאים, זה לא אשמתנו שהוא בוחר במוות כי מישהו נכנס לכבשן שלו. סליחה לכל צופ... גלגול, מדהים. רגע, למה זה לא הוסיף את הדקסטריטי מודיפייר של הנזק? כי זה מגיע מהלחש וצריך כנראה להוסיף את זה כאקשן נפרד. בוא נראה, Shadow Blade is a melee spell attack using dexterity which should be doing not just psychic but mod damage. כמה זה? כמה זה? 4. 26. לא, זה כמה dexterity modifier. פלוס 4. כן. אוקיי, how do I smite him? How do you want to smite him? I want to smite him. Very hard. Very hard, בוא נעשה. אז עכשיו את בוחרת spell slot אחרי שאת אומרת smite very hard. כן. Let's say level 2. את מפעילה את זה על ה... על הקריט. בטח. כן. שור. זה האקט הפלדיני לעשות. What spell slot? אני מנצל את החושה. What spell slot? ונראה שאיבדתי את כולם שוב, כי גם התנתק לי. ואני אחכה שזה יחזור.
כדי שאני אוכל לדבר על דברים כאלה. אוביוס ריקונקטינג. זה או נמצא לך תחת אקשן באדרס, חזר. או שזה ימצא לך בפיצ'רס. הסמייט. תסתכלי באקשנס תחת אדר, למטה. אקשן... אה, ואיבדנו חיבור לשרת של הרגל שלה. תחת... כן, אבל... עכשיו... תחת אדר, לא תחת אוטר. כן, אמרתי אדר. תחת אוטר, כן, תחת ל... מתחת לאוטר. לא, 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 אדר, לא אדר, אוטר. זה מתחת לאוטר, כן. מתחת לאוטר. יש פה רק level 1. אמור להיות, אבל אמרת, אתה שם מרמה 3. איזה ספלסלוט יש לך? 2. 2, יש לי ספלסלוט של 2. יש לה... של 2, כן. אבל אקט מג'יק הוא דורגה 3. אפשר לעשות גם ספייסל דורגה 3 אם את רוצה. אני רוצה באמת לוודא שדיוויין סמייט יכול להשתמש בזה. You can expend one spell slot to deal 2d8 extra radiant damage. אין הגבלה. אני אעשה את זה לרמה 3 אם אני כבר בקריט. אז תוסיפי בבקשה עוד 4d8. לא פינד במקרון. הוא לא פינד. הכלב הוא פינד. אתם יודעים שהכלב הוא פינד. ארבע עד שמונה. מי שווה לשאול? וזה קריטי אמרנו, אז זה עוד 32? אוף, רייט, נכון. מקס דמג'? זה מקס דמג' פלוס ארבע עד שמונה. מקס דמג'? כן, כי ככה ערן אמר שקריטים פועלים אצלו, במקום לגלגל פעמיים, אלו שתי הקוביות האחרות לוקחים... היה לו 98, היה לו 98, ואז מורת לו... שאת מבינה למה רציתי את Meet Your Destiny. ו-32. יפ. תגיד לכלב שלך שיפסיק לנשוך אותי. היא מבקשת שהכלב יפסיק לנשוך אותה. And I hit again. כי זה היה... התקפה ראשונה. לא, זה כן, זה הייתה הראשונה? כן. סבבה. קודמת, את פגיעה. זה התקפה שנייה. זה התקפה שלישית. שאומרת, הוא שולח את הכלב לקרוא לבוס. And they badly missed. יפ. לא עשיתי את הרון לשניים האחרונות, שכחתי ללחוץ אלט. נכון. אז עוד שני קופסים. יואל לחץ בטעות. יואל התגנב לנו למשחק. A wild יואל appears. A wild יואל appears. אוקיי, עוד משהו? לא. שלוש התקפות. וזהו, זה היה אקשן, בונוס אקשן. ונשאר לעמוד שם. פעם הבאה אני אכיל את הפרלייז. הולד מונסטר. הולד מונסטר. זה היה עבודה. יוטיוב קרס. מי חשב שלשים באפים ולשלוח את הפלדין קדימה יגמור את האויבים כל כך מהר? יוטיוב קרס. מה? זה מה שיואל בא לומר. אתר או רק הסטרים? זהו, שזה כנראה הסטרים הנוכחי קרס. הוא כנראה שלח לי את זה לאיזשהו סטרים אקראי נוסף. כן, כשהוא מתנתק יותר מדי. מי חשב שזה יהיה כל כך חזק לשים באפים על הפלדין ולשלוח אותה קדימה? נופ. ולהחליט את האויבים על הדרך. אוקיי. אימפ יזוז. אמרתי. הלו. אימפ יזוז. אז אימפ יזוז לכאן, ומה שיר אמרה לו? סיימתי איתך, לך תחזור לעזור לדסטיני, כאילו. We are done here. Right. אז הוא יזוז לכאן, ויצמד לדסטיני. אני חושב שאת יכולה להרגיש את הדבר בלתי נראה נשען עליה.
ותור אברוס, בזמן שאני אנסה לבדוק אם אני יכול לתקן את הסטרים הזה. אלון, שמעת על מה שהיא אמרה שהענק שולח את הכלב למאסטרית לקרוא לה? כן, בגלל זה סלואו מאוד יעבוד פה, כי... הכלב רץ בהילוך איתי. בדיוק. היה מאוד איתי. אני אומר, אם יש לחש בשם טיים רוורס, ואז הכלב עושה לי מונווק לאחור. כאילו לפי הזה... זה אחלה קומנד, מונווק. מונווק? מונווק. אחלה קומנד. מישהו הולך שולך לאחור במונווק. וואי, אם הייתי מכין פיר זה היה נהדר, כי כלב היה צריך... לא יכול לזוז לכיווני, אבל... כי מה? הכלב לא היה יכול לזוז לכיווני. אבל זה לא רלוונטי. אני אנסה רגע לעשות ריסטארט סטרים. אנחנו ניתן לך לעבוד על כל הבעיות הטכניות בזמן שנמשיך לברבר לנו. כן, תור אברוס, חשוב שלהמשיך. אתה יודע שאתה בוחר את המטרות בפנים, אתה לא חייב לשים את זה בתוך קיר. גם נכון. בסדר, שמתי את זה כאילו בכוונה, זה לא עד כדי כך. כן, בסדר, אתה לא יכול לשים את זה שם, אבל בסדר. בסדר. לא, פשוט נועד לבחור אותם. בטח שהוא יכול לשים שם. לא בתוך קיר. אתה בוחר איפה מתחילה. אני שם את זה במרכז החדר ואני פשוט לא בוחר את דסט. אה, זה פורטיפוט קיוב, זה מתחיל מהקצה. בסדר. כן. וויזדם סייב בחיסרון לענק. כי זה לא סימן אותם בתור מטרות משום מה. והענק זה בחיסרון ערן. הוא נכשל בכל מקרה, היא נכשלה. היא נכשלה בגלל החיסרון. הכלב הצליח. The wise! Very wise dog. Wise dog. טוב, אם אנחנו הולכים ללכת על בורס. בליידסונג! טיים. רגע. אז רגע, אז אבורס, אתה רוצה לרוץ אחרי הכלב ולעקוב אחריו? כלב יעקוב אחריו? כן, כי הכלב הולך לבוס. לא יודע, הכלב יעקוב אחריו? לא הולך... עדיף שהבוס יבוא אלינו מאשר שאנחנו נבוא לבוס. Don't meet him at his playground. זה שלנו. זהו. אני לא יודע למה הסטרים חוזר, אני מתנצל. מעצבן אותי שזה קורה. אוקיי. מה שאני אעשה זה ככה. אני אתן פקודה ל... אתה בטוח שככה? תשמיד את הכלב! רגע, אברוס, אתה בטוח שאתה רוצה שישמיד את הכלב? ולא אמרת שאתה רוצה שהבוס יתגיע אלינו? גם. אבל... אז תחליטו אם אתם רוצים שהכלב יקרא לבוס איתו להשמיד אותו. אנחנו רוצים את הבוס איתנו? שור! מה זה משנה, מי שהיא תבוא אלינו. יאללה, שרגנר יחליט. הרגנר תהרוג את הבוס. רגנר יחליט. בתור בונוס אקשן אני אקרא למטבעות ואני אגיד להם... תתקפו את הכלב הזה, ואני אצביע על הכלב הזה, זה שכאן. התנועה שלהם 30 פיט, נכון? ייקח להם זמן בכל מקרה עד שהם יגיעו. כן, אני יודע. כתוב 30 פיט, ובגלל שלמטבעות אין רגליים, הם יכולים לעוף. כן. ואני בתור מובמנט אזוז לכאן, ואקשן. אני אעשה עוד פעם טול דה דד, כי זה תמיד נחמד. זה תמיד נחמד. טול דה דד, תמיד נחמד. טוב, הוא נכשל. איזה צרון יש לו. שור, and that was me. אני רוצה לראות האם זה מאפשר לשים על זה אפקט. תורי. תור שיר, כן. אז עוצרים את הכלב או לא? לעצור אחד יבוא אחר, זה לא...
זה לא משנה. אני לא הייתה לשתק ושחר רק הזיז כתפיים, אז אני לא יודע מה. לא. לא לעצור את הכלב, אוקיי? שתביא את הבוס. אז שיר תחליט לעזור לדסטיני ו... תפסיק להתנתק, אכבר. וואו, we've sunk to a new low. כן, ככה היא צועקת על הענק לפני שהיא יורה בו אלדריץ' בלאסט. תפסיק להתנתק, אכבר. אל. את קראת לו אכבר. דט. כן. ושיר תחליט לוותר על המתקפה השלישית כדי לא לפגוע בגופה סתם. טוב, כן, היא תלך לשבת פה, שהיא תהיה מוכנה אחרי שהכלב ילך לשבת על המדרגות בנוחות שמחכים לבוסית שתגיע. אוקיי. כלב יעשה דיסנגייג' וירוץ לכאן ולכאן. אם אני זוכר נכון לאן הוא צריך לכוון, כן. אז הוא ינוע לכאן בעצם. שיר תשאל, כמה נראה, את החברים שלה, כמה מהר נראה לכם הבוסית תגיע שאני אוותר על הריכוז על הלחש על דסטיני ומוכנה להטיל מחדש כשהיא תבוא? יש לך משהו אחר שאת רוצה להשתמש בו בריכוז? אני לא רוצה שהיא תעצור באמצע קרב ותעמוד ככה. אז אולי עדיף עכשיו להפסיק. טוב. אני מחבא אותך דסטיני, נשאיר מפסיק הריכוז. היא רצתה להתרפות בתור שלה, להתכונן לקרב. לא, לא. אני מחבא אותך. תן לי להתרפא. בסדר, זה או להתרפות עכשיו ולהתרפות אחר כך, או להתרפות עכשיו ולהיקבות אחר כך. כן, זה אמת. רקס מסתובב ומסתכל כנראה בעיקר על רגנר ושואל, לא רוצים אחרי הכלב הזה? לא. לא. אפילו לא כזה, הוא מרים את היד שלו ותראה שבמקום יד, אפילו במקום חרב שמקופלת לאחור, יש שם מין חור קטן וכאלה ספרקלים סגולים ולבנים יוצאים ממנו. תשמור את הטריקים האלה, נראה לי נצטרך אותם. אוקיי. אפשר בינתיים לשבת על המדרגות, להתכונן עם לחשים עד שהבוסת מגיע. אתם עדיין, יש באמת קלינגים חזקים ממערב שעדיין ממשיכים כזה מכה אחר מכה. ממערב? כן. מערב זה מאיפה שהגענו ממנו. מכאן כאילו. לא, סליחה, מזרח. מזרח. אתם רוצים לראות אם יש עוד ענק אחד כאן קרוב שפספסנו? נניח שהוא יהיה הבוסית תקרא לו, אז כולם. כנראה שהוא יבוא אלינו. דסטיני, אני יודע שאת לא יכולה לזוז עכשיו, אבל בא לך אולי לבקש מהיצור הקטן והמפחיד שלך שילך לבדוק מתי היא בדיוק נכנסת לחדר? למה אני לא יכולה לזוז? בסוף ההייסט יש לך תכלס סיבוב של סטנד. אז אם אני סטנד, אני יכולה עדיין להגיד לו מה לעשות כי אני לא עושה את זה בעצמו. טלפתית. הוא קשר את הטלפתית. אוקיי, אז אני אשלח אותו לסייר. מה זה שעושה? שילך מהצומת, כאילו ימשיך ישר לכיוון שלא ממנו באנו, אלא לכיוון השני. וילך לראות אם יש תגבורות, אם מישהו מגיע אלינו. אוקיי, אז הוא יעוף לכאן. רק אלה רואה איפה ערן מזיז את האים. והוא מתקשר לך שיש עוד זוג בגומחה נוספת ממזרח. של ענקים? של ענק וכלב. אוקיי.
אני מעדכנת אתכם. ברברוס. ללכת לקרוא להם, ללכת ל... אברוס ראה עם הכלב הלך לפה. הכלב הולך למטה. ראה אותו עדיין למטה. הלך למטה. כאילו אני רואה עדיין את הכלב פה. כן. אה, הכלב עדיין שם. הוא קצת, אתם יכולים לראות ש... ראיתם את האפקט הזה יוצא החוצה, אבל הוא סוג של בוער באש פנימית, ולכן הוא מפיק קצת אור. רוצות ללכת איזה, או...? אתה רוצה לחסל את הזוג השלישי, אתה רוצה לחכות ולוודא שאולי הם גם לא ישמעו אותנו, כמו שכל השאר לא שמעו את הקרב לידם? מה אתם חושבים? אתה החכם פה. טוב, אנחנו ככה מחכים להם, אז... זה לא עובד מאוד משנה. אנחנו ככה מחכים כרגע בתור הזה, אז... בוא נראה מה יקרה תור הבא ו... אולי כדי שאני דווקא בגלל זה נלך לכיוון ההוא. עד שהיא תגיע, לא יהיה לנו אויבים מהצד ההוא. כן, אבל דסטיני היא עדיין משותקת, אז דסטיני לא יכולה להתקדם. אני אביא את דסטיני. יש לי, יש עוד מקום על המטאטה. אוקיי. קצת. ואיפה אמר, האם? שזה נמצא? כן, הוא הלך... דסטיני אמרה לכם שהיא שלחה אותו לכאן. אבל מה, צפונה או דרומה? I will let you guess on that. אלון, תעשה שנייה זום אאוטס ותסתכל על המבנה של המקום. פורג', פורג', אזור ריק שיכול להיות בו פורג'. טוב, אז רק התקרבתי 40 פיט ו... מיינסליבר. נראה לי, פה זה נמצא, הפורג' השלישי. מיינסליבר על מה? על אם יבוא אויב. אוקיי. מי שבא. אז רגנר? רגנר. טוב, אני, בוא נראה. לכאן זה 35, ואז אני אשים את דסטיני על המטאטה, ואז יהיה לי עוד 15 פיט באחד איתה, כי זה על... זה לוקח לי מובמנט כאילו אם אני שם אותה על המטאטה או שזה פשוט... למטאטה יש הגבלת מסה ושניכם לוקחים שריונות כבדים. לא, שאלה זה מדיום. שאלה זה מדיום. אבל אני לא חושב שזה מספיק בשביל להפריע, אני בעיקר חושב על זה שכשדסטיני סוג של נכבט מסוף ההי, זה מין כזה, זה באמת כמו רובוט שנגמר לו האנרגיה, כמו בן אדם ממש ממש שטוי, אז היא עדיין עומדת, ועדיין מסוגלת כנראה לתקשר טלפתית, אבל כשרקדה גם מגיעה אליה, זה מין כזה... בום, אתה יודע, ו... לוקח אותה משם. שומע בראש אני זוכרת. כן, אני רק עוזר לך להגיע למעוז חפצך, ו... אני אמשיך לכיוון ההוא, יש עוד 15 פיט, ואני אשתמש באקשן בשביל לזוז עוד 50. אז תהיה... עד לכאן? נראה לי. אוקיי. מגניב. רגע, זה היה... ויש לי בונוס אקשן, נכון? כן. נכון. אז הבונוס אקשן אני אגיד למטבעות, בואו כבר יעצלנים, יש אויבים מקדימה, ותתקפו את האויבים שבחדר הזה, ואני אצביע על החדר כדי שהם יבואו. בואו נוסיף להם הילה קטנה כדי שנראה אותם קצת יותר טוב. מי שמסתכל פשוט רואה את רגנר על המטת ביחד עם דסטיני ששוכבת עליו כרגע בתור בובה רפויה ומאחוריהם סליל של מטבעות. כן. גבדים והבלאד מאני שלה. אוקיי. בלאדי, מאוד בלאדי מאני. מאוד בלאדי מאני. הרי בלאדי. זה צריך לעשות על הפרזנטיישן לנקות אותם. רגע, נעביר את התור.
בום. טוב. מה זה היה על מה? זה הקול של של השעון של המטבח שלנו מצלצל. אני שמעתי גרומבול מצדה של אלמה. אז זה משהו אחר. כן. שיר, אז תזוז לפה 30 פיט. זה תעשה רדי אקשן לאנדריץ' בלאסט על על הענק, לא, לא יהיה בראשון שתראה שמגיע. אוקיי, נראה לי שזה השלב שבו אני אעשה ככה, כי אולי נצטרך אותם. מה, את השניים שאנחנו תוקפים עכשיו? מי שעדיין שם יכול לראות את הזאב הזה מתפרץ דרך הדלת ונכנס לתוך איזשהו אזור נוסף. ובגדול סם רואה את זה. כן, I guess. והוא זז במהירות with fiendish speed. כן, ואתם יכולים כשהדלת נפתחת, אתם שומעים עוד יותר קולות תפיחה על ברזל חזקים מגיעים מתוך החדר הזה שמדרום. רק ברגע שהדלת נפתחת, יש איזו הפסקה של כמה שניות? ואז הוא ממשיך, טינג, טינג. בואו נקווה שהבוס... וואו, ממש הזנחנו את כל הענקים במקום הזה. וסם מצטרף אליך. אחרי שנסיים לפנות אותם. כל יום גזע אחר, אברוס. כל יום גזע אחר. אוי ובוי. אז דסטיני, זה מה שאנחנו עושים בזמננו הפנוי. כן, אז רקס מגיע וכזה, סליחה, סם מגיע וכזה מסתכל מעבר, ואז מסתכל על כולכם. יש שם עוד ענק ועוד כזה כלב בויר. כן. Very astute. אז גם כזה... Fire at will. קינג קינג. שוב, בואי. Murder whatever you want. Destiny has her faculties back. הוא מתחמם. חכה, אני לוקח לו לראות עוד סיבוב. זה בו... Destiny יש תור? אולי... זה ה... של הוורלוק ש... ביות ומתחלתי? את מקוטעת. מה? אתם שומעים אותי, ברור? עכשיו טוב. אולי. נראה שהאינטרנט הולך... מתפרק. כן. עכשיו הבנו מה שאמרת, אז תנסו. צופים יקרים, אם יש לכם אינטרנט מיותר, אנא תרמו, בבקשה לאלה. תודה. זה בסדר, זה שבוע אחרון שאני נמצאת בירושלים. מה עוד יש? כמו שאתם רואים, הנוף מאחוריה זה נוף ירושלמי קלאסטי. כן. כן, מה את עושה? כן. אז כבונוס אקשן, אני משתמשת בפיצ'ר Healing Light, ואני משקיעה 3x6, שאני מקבלת את המקס שלהם, כי זה ריפוי על עצמי והעבר שלי בטווח של... רגע, מקסימום? לא שם. Gift of the ever-living one. אורייט. כן, איך שלא קוראים לזה. כן. רגע, אמר לי את השם. כן, כן. כשהוא בטווח 100 פיט ממני, אז אני מקבלת את המקסימום לריפוי על עצמי. סופר הילינג פלאדין. אז כמה שזה נראה. זה שילוב מגניב. אז כמה את שמה על זה? 3x6. 3x6, אז עוד 18. אין לזה עוד בונוס מקריזמה, או שזה לדרואיד יש את הבונוס מהקריזמה? זה ה-Healing Hands, Healing Light. Healing Light. לא, זה פשוט 3x6. סבבה, אחלה. אז זה פשוט תגלגלי את זה 3 פעמים. לא, פשוט תפעיל את זה 3 פעמים, כדי שזה שנסמן את הריסורס. אני יכול לגלגל את זה מהדף דמות? כן. מכל מקום שאפשר לגלגל דברים. או שתוריד את הריסורס ב-3. אבל בואו נו... עד 2-3.
זה גלגל אחד. אז תפעיל את זה עוד פעם. זאת אומרת. פעמיים. פשוט אני רוצה שזה... ירוקן את הריסוס. אוקיי. חזרת לעצמך 18? 5 ועוד 3 ועוד 6 עוד 18 זה אמור להיות 18 פחות 6 כי גלגל 6 אז 12 תוסיפי וזה יהיה בסדר 64 ועוד 8 פשוט עושה פלוס 18 כי לא תרגטה את עצמה בסדר, פשוט עושה לעצמך פלוס 18 לא, אני אומר שזה חכם, ככה היא לא צריכה לעשות פעמיים קול זה היה בוא נקשה עוד משהו? יכין I will hold my action frost rare frost אם את עושה את זה את מאבדת את השדו בלייד שלך איבדתי אותו כבר קודם לא שיחה חדש? כי הבונוס אקשן שלי זה... לא, עשית חדש את הקאפ... את הענק גרם לך לאבד אותו, ואז עשית עוד אחד כדי לתקוף את הענק. כבר שכחתי את זה. עדיין יש לך. זהו, עדיין יש מסומן פה קונצנטריישן, אז אני אניח שיש לך קונצנטריישן. אוקיי. לא יגרום לך לאבד את השדו בלייד. הוא רק גורם מונע ממך מלקחת פעולות. הייסט ירד. כן, אז... אז אני אשאיר אותו אם יש לי אותו. איבדתי אותו. אז אם את עושה רדי לריי אוף פרוסט, את מאבדת את זה. אז הוא רדי עם... יכולה להיות מוכנה לזרוק אותו. כן, לעשות רדי אקשן לזרוק את השלו בלייד. ואז בונוס אקשן תור הבא, את מחזירה אותו ליד. עזרא חזר לדסטיני לעזור לה עם מה שצריכה. אוקיי. אני אמרת לו שישאר לידי כרגע ולא עסק אוקיי אבוס? שור, את מי? It's me It's me אינטרנט שלי שגרו? לא, לא, אבורוס נהפך לרובוט, עכשיו הייתה לא בעיה באינטרנט. מעניין מתי הבעיה תגיע אליי. אה, זה, זה יזוז לי, זה נחמד. אלון כבר לא רובוט. אני כבר לא רובוט. אני רואה אותו. ייי. אני מחליש, אני מחליש. קשור, יאללה, בוא... כמה גרוע זה כבר יכול להיות? יאללה, נו. אני לא רוצה שהוא יגיב יותר מדי, אנחנו רוצים לחסל אותו, הרי. אז עוד סלאב. אני כן, אני אניח שאני אעשה עוד סלאב. סלאב הוא עושה לבל יחסית נמוך, אז... כן, אז זהו, זה פחות נורא. סלאב. שלו שלו יס מישהו תגיד סלו סלו איך הוא סובב גם את הטמפלייט אם אתה רוצה כן, אז זה קורה לי בצורה מאוד מוזרה למה זה? הנה, תפסת שניהם לפני רגע כן? לא יודע, זה יצא לי, טוב אני לא יודע איך זה נראה לך לא, אתה נתקע? רק תבקש מלרן להניח את זה על שניהם הנה אח They both fail אהההה, סלואו, מי פרנד טוב, אני אלך זה טוב, חבר'ה הם סלואו בלו בן נייס
אוקיי. אוקיי, אני מניח שדסטיני עדיין על המטטה? כן, עד שהיא תחליט קרב. אז את רוצה להיות בטווח קרוב? אתה מציע לטרמפ לשם? דיל. Let's go! אוקיי, אני מגיע לכאן, אני הורד את דסטיני, this is your stop. אוקיי, עכשיו אם אני כבר כאן, בוא נראה. שור. יס. המטבעות אגב, כמה זמן ייקח להם להגיע לכאן? ב-30 פיט קולט, כנראה שני סיבובים. אגב, הם עושים דאש נראה לי, לא? נכון, הם יכולים לעשות דאש. יכולים? אני לא יודע, אבל... כן? למה? יש להם אקשן של ההתקפה, לא? זה מה שהם עושים, יש להם תור. בוא נסתכל רגע. לא? אוקיי. פשוט תגיד להם לחכות ליד איפה שהאיזה מגיעים ופשוט יתקפו את ה... גם ככה יש להם... את הבוסית שהיא תגיע. כי עד שהם יגיעו זה יהיה פחות רלוונטי. נראה לי לפחות. אוקיי. מה שאתה חושב. רגע, אני רוצה לוודא משהו. אוקיי, אז... זה נראה לי זה ייקח גם בונוס אקשן. אז... בונוס אקשן אני פשוט אגיד להם שיחכו בכניסה הזאת ויתקפו את היצורים שיצאו משם. אוקיי. אוקיי, עכשיו בתור אקשן... רגע, אני מוודא כי נראה לי שלא הכנתי את הקסם הספציפי שרציתי. אז בואו נסתכל. ערן, כן כתוב decide what action the creature will take בלי הגבלה לסוגי האקשנס שלו. אני מצד אחד חושב שהם דברים יחסית פשוטים ולכן הם פשוטים, מצד שני האקשן אקונומי כל כך לטובתכם שזה לא נורא משנה. יס. טוב, האמת שאין לי משהו יותר מדי מדהים לעשות כרגע, אז אני מניח שבתור אקשן אני פשוט אעשה Toll the Dead, שוב, כי זה אפשרי. כי למה לא? למה לא? נופ, צליח. אז סבבה, זה היה תורי. אז... נראה לי שהוא יעדיף לעשות לכם קליב! קליב. Are you saving? הם צריכים להטיל דקסטריטי סייב. הם לא אוהבים את הכלבים שלהם. כן, הם ממש לא אוהבים את הכלבים שלהם. Too little too late. צריך לקחת את הכלבים ולעשות של... כן. הלו. הוא פגע גם בעצמו, אבל עשה לעצמו אפס נזק. רגע דרך הצליח. For some reason. כי יש לו בונוס, פלוס 5 מדסטיני. כן, אבל דסטיני לא הצליחה. אז קון צ'ק, קונסנטריישן צ'ק. מצחיק, כי לדסטיני יש בונוס של פלוס 5 דקסטריטי שלו, שהוא גבוה. קסיט. אוקיי, זה הייתה הפעולה שלו. תור כלב. תור כלב. שאני פשוט אעשה זה ככה, שאתם תגלגלו דקסטריטי סייב ל-12 ואני אגלגל 6-6. תגידו, למה היה לי יתרון בדק סייב? לא יתרון. לכן, למה שלך יתרון? רשום רגנר סוקסיד בסוגריים אדוונטג'. כן, היה כתוב אדוונטג'. אין לך איזה משהו? אני לא יודע.
לא נראה לי שיש... לדקסטריטי סייבס. אלא אם כן שכחת את הדודג' פעיל עליך. אה, זה מסביר את זה. הדודג' פעיל. שנייה, ורגע נסתכל מה היה... לא, וגם כתוב פה שלא חטפת נזק. האמת זה כתב את הנזק, זה לא כתב את הפגיעה, אני חושב. כן, הוא אמר שהוא חטף אפס כי הוא הצליח, בדיוק כמו שהיה עצמו. 19 DC, אבל... זה לא אמור להיות advantage בהצלות. דאג' לא אמור להיות את advantage בחום כאלה הצלות. לדקסטרטי, כן. הבנתי. אוקיי, אז... לזרוק עוד פעם דקסייב נפרד? לא, תשאיר את זה ככה. אוקיי. אבל כן תגלגלו דקסטרטי סייב על ה-breathing fire. אוקיי. יש לי גם את היתרון שאני קרוב לדסטיני, לא? זה לא יתרון, זה פלוס 4. את הפלוס, התכוונתי. אוקיי. וזה מצליח בכל מקרה. ושל דסטיני? נייס. גם מצליח. אז שניכם חוטפים 12 פייר, שאני מניח שבשביל רגנר זה... 6. 6. בצורה לא מפתיעה, פורג' קלריק הרבה יותר טוב מכל אחד אחר להילחם ביצור. ענקי יש? אולי. מה שיר זה? טוב, שיר עדיין חושבת שדסטיני שולחת את עזרה לעקוב אחרי הכלב כדי שהיא תגיד לנו מתי האלה מגיעים. שיר זזה לפה, זה מה שהיא חושבת. מה הפקודות שלו? אלה יודעת. אלה? אמרתי לו כרגע לא... אז הוא נשאר שם? אחד לא יודע. טוב, שיר... מי סכנה גדולה יותר עכשיו... הכלב הוא לא כנס. הכלב אפשר להוריד אותו מהיר. Kick the dog! Don't kick the dog! No, it's just a little one. Shir metila haste, no haste על הכלב, hex על הכלב. למה גלגלת נזק? תחזיר לו את ה-HP, עשיתי מיוחד כבר משהו לגלגול הנזק, הוא עוד גלגל לי מתקפה עם בונוסים לא רלוונטיים. I don't know. מתי בן טולד? אני כבר יצרתי מתקפה עם הקס, אז... אוקיי. שיר מכוונת עליו ועושה לו... אוף, זה אוו. אני עליו. אאו! כן! אלון? Who's pulling a run now? אני אחשיב את זה בתור מתקפות מוצלחות. Yes. כן. יש גם לנו לפעמים, גם מילם צריך לפעמים לגלגל טוב. כן, מגיע לי. וכלב הולך לכאן ולכאן. אני חושב שמציעה אותו מהקרב. רק אומר שזה, לעשות ערן זה קונסיסטנטלי לקרב שלם. כן, זה כמו שאלון פעם אחת עשה ערן שהוא גגל לי בקרב שלם 7 פעמים 20 טבעי. זה כל מה שכלב מסוגל להתמודד. עד אחרי שרגנר מתקדם קדימה, אז סאם בא בעקבותיו כזה, פרן! עמוד. מה הוא יכול לעשות איתו? אין לו שום דברים לטווח. מקודם הוא שלח תותח מהיד. כן, אבל זה בכמות מוגבלת. כן, הוא רוצה לעשות ריג'נרייט. כן, can you regenerate please? פיין. אז הוא יתקדם עד לכאן ויעמוד ליד ריגנר. בוא נראה...
חבל שאין לי דברים, חבל שלא הכנתי Inflict Wounds. זה לא טור דסטיני. זה לא טור דסטיני? כן. כן. אנחנו צודק, סתם שמעתי את הטינג. אם אתה לא מכין Inflict Wounds, מי יכין? סכין? לא, אבל אני צריך להכין מיליון דברים אחרים. אם אתה לא מכין Inflict Wounds, תסחף סכין ותשתמש בה בדרך הישנה והטובה. Inflict Little Wound. Tiny stabs. Slash. וואי וואי, אם אני אגיד להדס שאתה לא מכין Inflict Wounds. וואי. שאתה מעוף עליה. נכון. איזה קרב. כן, מה קורה? שד. יש לך שד בלייד. פתחתי כזה... את מקוטעת לפחות בשבילי. ניסיתי לפתוח קודם חלונית של שדו בלייד ולגלגל ממנה, אבל זה לא עובד, אז יש מצב שהחלונית נתקעה. זה לפתוח... אני גם לא מצליחה לסגור אותה. את יכולה פשוט, כשאת משתמשת, פשוט להתקיף, להטיל את הלחש, רק בלי ספל סלוט. אוקיי. אין לאלון את זה מוגדר בתור נשק על דף הדמות שאפשר פשוט להעביר? I can check. יש לי איזה אקשן ש... זה אחד מהאקשנים המוגדרים שלך. אני די בטוח שגם פה את בדים לייט, אז תוכל ללחוץ על צד היתרון. אני רואה פה שאברוס is encumbered. מה? זה כי יש לו את ה-bag of holding שרוב הדברים שלו שם. צריך להפריד את זה עכשיו. אוקיי, בואי ננסה לתת shadow blade דרגה 2 ו-shadow blade דרגה 3. I think it'll work. Okay, Shadow Blade פגע ועשה 16 psychic damage. Ow. עוד משהו? כן. Oh my god, you're smiting, right? Yep. איזה דרגה. יש לי שני פלוטים. יש לך עוד אחד של דרגה שלישית אם את רוצה. I will use it. Mark it off ו-4 קוף 8. על הרגע נלחצתי ואז נזכרתי שיש לה את ה-Rod of the Pact Keeper, אז לא משנה. חמישים ושלוש? איזה יופי! איזה כיף זה פלדינים! כן, זה כאילו פלדינים. הם נוקלר כזה של בום! אתם יודעים איך עוד אפשר לחזק את זה? אפשר להטיל על הנשק holy weapon, כי shadow blade זה technic weapon. אני חושב שזה צריך להיות manufactured weapon. ל-holy weapon? זה לא כתוב עליו, אבל סבב. צריך לבדוק את זה, אבל כן, עקרונית, עקרונית אם נשים עליה את זה. One time נסיים את הקרב. כן. יאה. וזה קסם שיש לנו רק דמות אחת שיכולה להתאים. כן. כן, אני גם לא חושב ש- you can actually touch this weapon. לא, זה שדו. טוב, לא, זה הוויכוח. מה קורה? סיים בתורך, לא? אם נשאר שם בינתיים ולא עושה כלום. שאף אחד לא יודע על זה. בתור אברוס. אוקיי. שור, יאללה בוא. נזק. אוקיי.
גלגול לא מדהים, אבל... ונצליח בכל מקרה. כן. רגע, מאוד. אוקיי. Let's try to toll him again. When you first fail, toll again. No! אוף, חצוף הזה. Well, that's what you get with cantrips. Yep. He is wise. Yeah, he is. כן, מאוד wise. אתם זוכרים שרן אמר שיש לו אפס לבילדם? או שזה אינטליגנט? אני לא זוכר. היה אפס באינט, אני לא יודע כמה באינט. לא משנה, אז... אוקיי. It was unfortunate. הענק אחרי כל מה שאתם מבטיח בונסקן אני כן אקרב את ה-spiritual weapon, סורי אוקיי אליי כמו שהוא יכול שאלה טובה, הוא אמור להיות איפשהו מאחורה הנה הוא זז אני מזכיר לכם, אם מחזיקים alt אז הוא מדגיש את כל הדברים שיש לכם גישה אליהם על ההמבה כן, אבל נראה לי שאין לו ויז'ן עליו. כן, אבל אין ויז'ן. זה כבר עניין אחר. אחרי כל מה שהטחתם בו בענק הזה, כולל לשסף אותו עם להב, עם חרב שחורה מטפטפת חושך וזוהרת באור יקרות, הוא פשוט מחזיק את הבטן שלו איפה שדסני חתכה אותו, מפיל את החרב שלו לידו, ופולט משהו בענקית שלכולם נשמע כמו חשוחחוח ולשיר זה נשמע כמו בסדר, מה אתם רוצים? מוכן לדבר חברים? אני לרגע אסגור את זה ואתם תגידו לי מה אתם רוצים לעשות ככה אתה יודע שהם לא רוצים לחסל אותו ושיר מצביע על... אלה מצביע לך על אלה על מה? אלה, שלושת את הדמויות, שלושת השחקנים האחרים. איך אתה יודע, אירן? אני לא. יופי, אז למה לסגור את האינישטיב? ככה. מישהו פה הולך לתקוף? רגע, שאלה, מישהו הולך לתקוף? לא. כי בגדול מה נרוויח מלדבר איתו? אנחנו רוצים לשדוד את המקום או להסתכל על המקום? אנחנו רוצים לחקור את המקום. סבא. אנחנו רק רוצים... אנחנו רוצים יד חופשית על כל המקום, ואם יש פה דברים, אני לוקח אותם. אם אני אחליט שאני צריך לקחת אותם. כן, אז שיר אומרת, אנחנו רק רוצים להסתובב פה ולראות את המקום. הם ברוסה לא תסכים. מי זאת... זאת הבוסית שלכם, נכון? שמענו עליה כבר. כן. כן, אבל מה אם... איפה התקים של אלם? מה? טם טם טם, הפתקים של אלם. דום קי, דום קראון, דום קראון? לא, לא, לא. זה סטודנט אוף אלסטאר. מה עם ארקטוריה? אי אפשר לדבר איתה? לא. למה לא? לא יודע איפה היא. איך אתם לא יודעים איפה היא והיא השליטה שלכם? תתביישו לכם. לא ראינו אותה כבר הרבה זמן. בסדר, אנחנו רוצים לפגוש אותה ולדבר איתה. ואנחנו להסתכל פה על המקום. אז רגע, מי הבוסית שלך? אמבר רוסה. היא הבוסית של האזור הזה? כן. הבוסית של הענקים, וזה מה שאמרו לנו גם מקודם כשהגענו לכאן. כן, אבל השאלה היא כבר כאילו היא תפסה פיקוד הכי גבוה, כי אני יודע שיש גם את דום קראון, נכון? דום קראון עובד בשבילה, לפחות עבד בשבילה. ומה קרה? מישהו הרג את כל המיליציה. נכון, חבל, סיפור עצוב. אילו רק הם היו נותנים לאנשים האלה לעבור, אולי הם היו ניצלים. לא עניין שלי. האנשים הם. כן, אבל תראה, אותו דבר קרה לשאר האנשים שלך. כל מה שרציתי זה לעבור בשקט. כן, אתם חרקים בעייתיים. אני לא אוהבת אותו. אתה קורא לנו חרקים בזמן שאתה זה שמתחנן לחייו, זה נורא נחמד. אני לא יכולה, אני אומר את זה להם, אבל... והוא לא מבין אותי, אבל... אז...
נשלח אותו לומר לבוסית שלו שאנחנו רק רוצים, להסתובב פה, או שניפטר ממנו ונלחם בבוסית? ניתן לו הזדמנות. אוקיי. אז היינו שמחים, תוכל ללכת לומר לבוסית שלך שאנחנו רק רוצים להסתכל פה על המקום ולהמשיך ללכת, כאילו. ואם אפשר לפגוש את אקטוריה. היא עסוקה. אתם מוזמנים להמשיך ללכת. אקטוריה לא פה. טוב. דרך אגב, אחד מהכלבים שלכם הלך לקרוא לה, החלטנו לא להרוג אותו, כי זה סתם התעללות בבעלי חיים. לא נראה שאכפת לו בכלל ממה שכרגע אמרת. אני מאוד לא אוהבת אותם. יש מפחד שהוא יצטרף אליה ברגע שזה. אתה תצטרף אליה לקרב? כאילו, אני אבקש משיר לשאול אותו. אם הבוסית שלך תגיד לך להצטרף לקרב מולנו, האם תתקוף אותנו? כן. אוקיי, כן. כן, חבר'ה, קדימה. נהיה רגע. אין לנו ברירה. כן, אין לנו ברירה, כאילו, היא באה לפה. הוא יודע למה אנחנו מסוגלים. אנחנו נוכל להוריד אותו גם אחר כך. לא, אבל כן, אבל הבעיה שברגע שהוא ייכנס לקרב איתה, אז אנחנו בבעיה, כרגע הוא לא. אז... בואו פשוט נוריד אותו. כן, נרצח אותו עכשיו כדי שאני צריך לרצוח אותו אחר כך. זה לא רצח ברמה עקרונית, הוא די חור והחברים שלו תקפו אותנו קודם. אבל לא, זה לרצוח מישהו שנכנע, זה כן עכשיו דבר, אבל אין בעיה עם זה. הוא לא באמת נכנע, אם הוא אומר שיש לו כוונה לתקוף אותנו מאוחר איתה. טוב, אתם רוצים שלגלגל אינישיטיב או... ערן, מה אנחנו עושים עכשיו? דרך אגב, כל השיחה הזאת נעשית... מאוד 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 לאט. בטלפתיה. כי הוא עדיין סלואו. כי אני אף פעם לא אמרתי שהפסקתי את זה. זה כזה. אבל הוא גם לא... כל עוד הוא הצליח בהצלה מתישהו, אתה יודע. נכון, לא הצלנו בשבילו. נכון. אחרי לגלגל לו שתי הצלות? שנייה. הכל נורא נורא העיט לי. עכשיו אני לא יכול לזכור דברים. זה מה שקורה כשאתה עוצר את האינישיטיב, ערן, אין סדר והכל מגלגן ונתקע. הכל כאוס. אז יש לך 16, נכון? 17. אז אחרי כמה שניות הוא מתנער מזה. טוב. אנחנו רוצים לגלגן אינישיטיב? אתם רוצים להתרחק ממנו קצת לפני? מה? אני בעד שנגלגל אינישיטיב. סאם פשוט עומד שם עם המגן שלי על יד אחת, סוג של מנסה כאילו ליצור שילד וול עם רגנר, ועם החרב שלו והתחל, שלט החרב שוב מצד שני, והוא די מחכה שתדגימו מה עושים. תגיד, רן. לפי הידע של רגנר, הענקים האלה הם מהמישור הזה? ענקים הם מהמישור הזה, באופן כללי. הבנתי. חברים, בספירה מנטלית של 3? רגע, סם חלק מהטלפתיק בונד? כן. אוקיי. בספירה מנטלית של 3, אתם מאשרים? כן. חכו רגע. האם אנחנו יכולים... היא עכשיו מגיעה אלינו, האם יש לנו איזושהי אפשרות... רגע, אין לנו זמן יותר מדי לדון בזה, כי היא מגיעה. והוא יתקוף אותנו ברגע שזה... כן, ושחר, האובייקט שלך גם מחזיק איזה דקה ועברו כבר איזה 8 תורות. שור. האמת היא שאם אני חושב על זה, הם תוקפים כל אחד שהם יכולים שהוא יותר קטן מהם, ופשוט בגלל שאנחנו קצת יותר חזקים אז הם רוצים לשאת איתנו מסע ומתן. אנחנו צריכים לתקוף אותם כדי להגן על אנשים אחרים שיעברו כאן. אין לנו ברירה. אז הצדקת את עצמך. אגנר, אחד, שתיים... הם לא משתפים פעולה. לתקוף. כן. אחד, שתיים, שלוש. יאללה. אז כן, ערן, אנחנו... יפ, בקטור משתים. המנטלית. האנימטד אובייקטס הם 10 דקות, נכון? לא. כן, רגע, אני רוצה לוודא שיש לך מחכן. לא, one minute. אני אחשיב את זה כבר לא קיים. אתם מתקיפים אותו. כן. הוא לא באמת יכול לעצור אתכם בזמן. אוקיי, אז אתה רוצה שנגלגל מתקפה? לא. אוקיי. זאת קונסנטרטד פייר. טרו!
אז גם כזה חותכים אותו, יורים עליו וכזה כמו הטרמינטור כזה נופל לרצפה. אבל אמרתי מה שרציתם לדעת וכזה. כן, ששירון זה מצער. כנות זה לא תמיד הדרך הנכונה. טוב, אוקיי, כן, דסטיני, מה עזרא אומר? הוא רואה אותה מתקרב את המסדרון שהכלב הלך אליו? עזרא לא רואה משם כלום, הראייה לכניסה חסומה. שיר שואל את הדסטיני, עזרא רואה אותה מגיעה? בוא נמשיך להתקדם, אני אשלח אותו מרחק מסוים לפנינו וננסה לעוף מכאן לפני שהם באים, כי לא בא לי לשפוך אותם סתם. את לא רוצה לעשות להם פה אמבוש? אם אנחנו נצליח להתחמק והם לא ירדפו אחרינו ונוכל להימנע מלפגוע בהם גם, זה יהיה נחמד. צריכים לעשות מחקר מקיף על הקומה. כן, העובדה שהם... יש פה חדר סודי שאני חושב שאולי פה. אני לא יכול להשאיר אבנים יותר מדי לא הפוכות. כן, יש פה דברים חשובים. והם יצור עוין שנמצא בטווח שלנו. תקשיבי, כבר דיברנו עם ענקים בעבר במבוך פה, ועשינו איתם שלום, והכל טוב, עד שכוח הפור הגיע ורצח את כולם. אולי הם קיבלו איזו הוראה לתקוף את כולם, ובגלל זה הם לא היו מוכנים להפסיק להילחם, ואולי אנחנו נצליח ליצור איזה מסע מתן. יכול להיות שהפורה הזאת היא פשוט הורתה, כמו שהיא ראתה לקבוצה של החבר'ה להילחם. כן, אפשר לעשות לה פה אמבוש ולפצוע אותה, ולשאול אותה אם מוכנה לדון בזה. דסטיני, אני קלריק ואני לא מאמין בזה. לא חייבים לתקוף אותה, יכול להיות שהם באמת סתם ביצעו את ההוראות שהיא נתנה עליהם, יכול להיות שאיתה יש מה לדבר. הם קוראים לנו חרקים. באופן קבוע. היא תראה שהצלחנו לחסל שניים מהם, אנחנו לא כאלה חרקים. חיסלנו יותר משניים. כן, חיסלנו מלא, חיסלנו כלבים. את גם לא יודעת על מה שקרה לפני, חיסלנו... כן, אני מדבר גם על מה שקרה לפני, חיסלנו עוד איזה שלושה לפחות מהחבר'ה שלה. אוקיי, אז בואו נספר לה את זה, יכול להיות שהיא לא יודעת שאלה אנחנו. אבל אולי זה יכעיס אותם. זה לא משנה, זה פעם הבאה שיגיעו יצורים שהם לא אנחנו, הם כן יהרגו אותם. כן, מה יקרה כשכוח יעשו, מה יעשו? נכון, ומה יעשו שהמלכה אבל תשלח לפה אנשים? כן. למה שיגיעו לכאן אנשים שלא יודעים להגן על עצמם? יש פה, אוקיי, כוח אפור יודעים להגן על עצמם. הם קבוצה, הם צבא, אבל כמו שאת רואה, צבאות הרבה אנשים מתים ביחס אלינו, כי אנחנו הרבה יותר חזקים, ויותר טובים מהם בהכל. We're just better than anyone at everything. לשיר יש נקודה אם כי מלאה. חשיבות עצמית. אתה לא יכול להתכחש לזה שאנחנו מאוד טובים בעבודה שלנו. להרוג ענקים זה מרשים. וכל מה שהרגתם לפני... רגע, מה יש עליהם? אני אבדוק. יש פלייט, וכל אחד מחזיק גרייטסורד, אבל זה... אני מנסה לשים דברים בבור. זהו, אבל זה בסדר גודל של ענקים, זאת אומרת... אתה נראה לי לא מסוגל, אבל אולי רגנר מסוגל להרים צד אחד של הגרייטסורד. כנראה, כי צריך שרגנר יפרק את השריון לחלקים ולהזיז את השריון שריון. כן, אנחנו צריכים זה. טוב, רגנר, נראה לי שאתה... מלא כסף הפלייט הזה. כן, רגנר, יש לך פה מלא חומר גולמי. ושאלה גם איך הטיפשנים שלהם, אולי הם שימושיים. כן. בואו קודם כל נטפל בבעיה שלפנינו ואחר כך... בואו ניצור אמבוש, אנחנו יכולים להתחבא בתוך הבורות, מאחורי קירות, לחכות שהיא תגיע, עזרא ידיע לנו לפני... קצת שכחתי לציין, באזור הזה שאתם נמצאים, במעלה המדרגות, איפה שהפורג' והכל, דבר ראשון, החום כבר מתחיל להיות רציני, מתחיל להשפיע לכם די כמו באובסטקל קורס, החומצה בבריכה פה ליד מתחילה כבר to sting your noses. סם זה כאילו אכפת בכלל. שור, בוא ניצור אמבוש. קדימה. שור. אני חושבת שזה בזבוז זמן, מחניק כאן, אני רוצה לצאת, אני רוצה לסיים את הסיור הזה מהר. אם אנחנו... הם התקצו אותנו, כנראה. איך אנחנו יודעים שמה שאנחנו מחפשים לא נמצא בחדר של ה... מה זה הרפתקנים האלה ש...
מה זה הרפתקנים האלה שמייצרים היום? אוו, מחני כאן! אוו, זה לא נחמד כאן, בוא ללכת הביתה! מה זה הדבר הזה? רגע, זה שאתה נולדת בכבשן לא אומר שלכולנו נחמד להיות לידו. אני רק אומר... שכל הגמדים נולדו בכבשן. נכון, זאת אומרת, רגנר מרגיש את החום, אבל זה יותר עושה לו תחושה של נוסטלגיה, ולא מפריע לו יותר מדי. בית. בכל מקרה, אברוס, תן לי בבקשה את החבל מהבור. כך? החבל של הטיפוס. ישיר לוקחת את החבל של הטיפוס ואומרת, אני הולכת פה לחכות בתוך החור על החבל, כך שאני אהיה מוסתרת ואראה את מי שמגיע. זאת אומרת... רוב פליימינג כדי להניח את עצמה רק עם העיניים מעל הבור לראות מי מגיע. כן, הבור... מסתתרת שם. בעוד הבור האחרון נראה יותר מלא אפילו מהבור הראשון שראיתם, הבור שבו שיר מנסה להתחווה ריק לחלוטין. וכן, אני אומרת לשיר יש מספיק דארק ויז'ן כדי לראות את ה-70 פיט למטה. ושוב התנתקתי! ייי! מורדין, איזה קומה אני צריך ללכת? מתסכל אותי, כל הייתה תקועה לטלו. וזה שוב התנתק. Ragnar boy, are you in home? Yo, I have one question to ask you. Can you quiet my armor just a little bit, my friend? Yes? אני קצת תוהה אם למרות שיש לי חיבור גיגביט, מתישהו פרטנר אומרים לי, לא, השתמשת מדי, די. ושוב התנתקתי. אני הכל בכל כבשן, הבום בכל... אוקיי, זה באמת לא כיף לי לעשות את זה, אבל חוץ מזה שמאוחר, היו לי 3 התנתקויות בדקה. אז נראה לי שאולי נסגור להיום. ערן, בואו! אפשר רק כדי שאני לא אשכח, לגלגל סטלף לשיר יחד עם הברכה של מורדין, עם ברכה של מורדין? Go for it. סבבה. רגע, עכשיו זה לא נכנס. רגע, האחרים גם רוצים להתמקם איפשהו למערב הזה? הברכה של מורדין נראית משהו כזה. או, מורדין, אנא, גרום לשיר להיות קצת יותר בשקט, כי אתה יודע שאף אחד אחר לא יכול. עצוב שזה נכון. איזה יופי, איזה נפלא. אני שתלתי לא לשים יותר מדי ברבן בשתייה שלי, אבל אז כנראה שזה מתאים מצחיק. אתה יודע מה? ככה זה אינספיריישן. יש! ועכשיו שיר, פילס, תעוף מפוקן על דרך, סטל. יול? שטלף. כמון שטלף. עם גיידנס. עם... רגע, זה בחיסרון? Half plate? כן. אתה מכיר את ה... Do you know half plate? כן, אז... 6. כן, רגע, magical guidance אומר שאני לגלגל עוד B20 או שאני צריך לגלגל את זה בחיסרון? איפה ה... מה? magical guidance. לא יודע, מה זה אומר? אז זה של האם אני נכשל בגלגול. האם זה נחשב כישלון שש ערן? אנחנו יודעים שהפאסיב שלהם הוא 14 או 15. אתה יודע מה? תחליט אותה. אני אחליט שזה כישלון. אני אחרי זה אמצא את Magical Guidance. שלחתי זה עוד שם. When you may try to conjure from permit you make an ability check the spell, you can spend once to re-roll the 3d20. אוקיי, תן לנו d20, יש לך פלוס 5. כן. לא.
זה פלוס 3. לא, יש... כן, זה פלוס 3. זה הרבה יותר טוב מ-6, זה לא עשית 10. Song is stealthing stealthing at 19. מה אחרים עושים כהכנות, אם בכלל? איך 19? 16. 16. סליחה, הגעת עם הבונוס. כן. אנחנו מתבצרים כאן בחדר הזה? כן, אנחנו יודעים שם. אתה רוצים שם? אנחנו רוצים מקום שהוא נוח, שהוא זה. כן, שיר תגיד לכם כשהיא מגיעה, כי היא מסתתרת בתוך פה. אתה יכול לקרב אותי דיבה שאני לא יהיה חלוטין ליד הבאור? זה להיות... אתם יכולים להתחבא גם בבור הזה, אתם יודעים, הוא יחסית מלא. כן, אתם יכולים להסתכל שם, הבור הזה מלא עד כ-10 פיט מתחת לרצפה. אני מניח שנכון, אני פשוט אעשה, אני כאילו אתחבא, אתקרב לקיר ואני אהיה כאילו בשקט. אני חושב שמה שאני אעשה, אני אתחיל פשוט להטיל על עצמי קיור וונדים. כאילו, אני לא יודע כמה תורות יש לי. זו שאלה חשובה. אוי, לא, אתה מתענק. לא! לא! רגנר, what have you done? What? אני מוסיף את זה לעצמי כי לא אכפת לי, זה אמור להיות ה-12 שלי. 12 שלי, לא שלו. אה, כן, זה גלגול מקסימום. לא, לא, ריפית את הענק, ולכן... הוא חוזר, אתה ממשיך? רגנר כזה בא ומתפלל, ואז כזה היד שלו זוהר, כזה, או רגע, ונופל כזה, ודאות נופל על הענק ומרפא אותו, וכזה, אוי, שט. זה כמו סיפור, זה כמו סיפור על זה שניסה ללמד מישהו איך לקחת ממישהו אחר אקדח, אז הוא נתן לו את האקדח שכוון עליו, אז הוא עושה את הטריק הזה של לקחת את האקדח וסובב את החזרה, הוא אמר, אוקיי, הבנת? והחזירו את האקדח. והם עשו את זה כמה פעמים, ואז היה לו פורץ בבית, והוא בא לפורץ, והפורץ קיפל את האקדח, אז הוא עשה לו טטטטם, לקח את האקדח, ונתן לו את החזרה. גילים. רן, כמה סיבובים יש לנו? שאני יודע כמה קיורונס להטיל? אתה לא יודע. אוקיי, אז אני, אטיל עד שתגיד לי סטופ. אתה תטיל פעם אחת עכשיו, אנחנו נמשיך פעם הבאה. אוקיי. אז זה מה שעשיתי. אוקיי. איך אנחנו רוצים לטפל? יש לנו דרך מיוחד שאנחנו רוצים לטפל בבוסי? כן. by force. שיר אומרת, בוא נפצע אותה עד שהיא תסכים להיכנע. כאילו אנחנו לא רוצים לנסות מיקרוגל או כל השיטות האלה. אפשר לנסות מיקרוגל ולומר שהיא מוכנה להיכנע. אנחנו רוצים לתת לה את ההזדמנות, רגע. באמת, היא לא תוכל להיותר. מיקרוגל נותן מלא אפשרויות. מיקרוגל נותן להם 100 תורות, 100 סיבובים להזדמנות, של הזדמנות. היי, ראינו את התפיסה של כולם, כן? כולם רואים אותנו בתור חרקים. כן, הם לא יראו... כן, אבל רגע... לא, זה לא ש... רגנר, אתה לא מבין, אבורוס מציע להשתמש באלימות על מנת להעביר את הנקודה שלנו. זה פועל לטווח קצר, אבל זה יכול לפעול לטווח קצר. לא, העניין הוא לא ש... לא, זה בסדר. העניין זה לא שהם העליבו אותי, זה איך הם תופסים אותנו. אם הם תופסים אותנו ככה, זה אומר שהם יהרגו כל אחד אחר. אני חושב על מה יקרה אחרי שאנחנו נלך מכאן. אני חושב שמכולכם... כולכם כנראה דסני הכי גבוהה ורגנר הכי רחב. והיצורים עליהם בערך פי 9 מכם. אני מצטער את זה שעכשיו רגנר הכי רחב, כי אנחנו יודעים שזה גם... למה? דסטיני לא כזאת גבוהה, דסטיני אמרה שאמרו שהיא לא כזאת גבוהה. לא אמרת את ה-80 שזה... הכי גבוה לכולכם. I don't know. היא 1.80 מטר, אז כן, היא גבוהה בי פאר. כן, היא הרבה יותר מעל 1.5 מטר של שיר, והמטר ושייבה של רגנר. שייבה. אוקיי. לא, זה הגובה של גמדי. כנראה. אני מספרים בשייבה. כמה, מה הגובה של רגלה בכלל? הוא 1.90 מטר. 1.90 מטר, הבנתי. כמו שחר, הוא פשוט מאוד מאוד גבוה ליחד. He's the tallest dwarf in the village. In the world. He's a very big dwarf.
אוקיי, אני אסגור את השידור, אז לילה טוב לכולם, אני שונא התנתקויות ואני רוצה להרביס לספק האינטרנט שלי. הלימוד זה לא התשובה, אלא אם כן הם ענקי אשר, לילה טוב. לילה טוב. אור פדים. שסלו במשחק